כמו שאתם יודעים, אנחנו בעיצומה של מלחמה, זה כמובן כבר היה צפוי, כבר ידענו שזה רק עניין של זמן. האמת, אין הרבה מה להיות אופטימיים, בגלל שכמו שזה נראה, אז עוד מעט זה כבר גם החיזבאללה ייכנסו, ומי יודע מה עוד יהיה. זה רק דבר מוליך לדבר. אבל כמו שיש הרבה bad news, יש גם good news. מה ה-good news? ה-good news שאנחנו, לפי התוכנית של התורה, נמצאים בתקופה שנקראת אחרית הימים. התקופה הזאת נקראת אחרית הימים. בתורה כתוב שיעקב אבינו אסף את בניו לפני מותו, והוא רצה לגלות להם את הקץ. הייתה לו נבואה, הוא רצה להגיד להם איך יהיה סוף העולם, מתי, על ידי מי, באיזו צורה. ואז הקדוש ברוך הוא חסם אותו. הוא איבד את הנבואה שלו, הוא לא יכל להגיד. אבל בתורה הזה כתוב בצורה מאוד מעניינת. כתוב, אספו נא ואומר לכם את אשר קראת אתכם באחרית הימים. אז איך כותבים קראת, לכאורה, שאת אשר יקראת, יקראת, לא קראת, יקראת, מה שיקרה בעתיד, אז באמת זה היה צריך להיות, איך כותבים יקרה עם ה', לא עם א', אבל שם בתורה זה כתוב עם א'. זאת אומרת, יש כאן רמז שבאחרית הימים הקדוש ברוך הוא יקרא לבניו, לכל אחד ואחד, יצחק, אברהם, יוסף, רחל, מרים, הגיע הזמן להתעורר לפני שתפספסו את הרכבת. יש גם נבואה שאומרת, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. יהיה מצב בעולם, לא שאנשים, אמנם המצב הכלכלי עכשיו הוא רע מאוד, הוא חמור מאוד בעולם, אבל ברוך השם עוד לא שמענו שמישהו מת ברעב. זאת אומרת, כולנו עוד אוכלים, כולנו יש לנו מה לשתות, עוד מה ללבוש, אפילו דלק להכניס במכונית. אז עם כל זה שהמצב הוא נורא, כביכול, עדיין היו תקופות בעבר שאנשים חיו הרבה הרבה יותר קשה. בכל אופן, התורה אומרת, תדע לך, הרעב הזה שיהיה, זה לא רעב ללחם, ולא צמא למים, אלא זה יהיה רעב רוחני, לשמוע את דבר השם. עכשיו, זה דבר מאוד מאוד מעניין. בכל התנ"ך, תנ"ך זה 24 ספרים, זה לא ספר או שניים, כן? 24 ספרים, זה חמישה חומשי תורה, ועוד 19 ספרים, זה התנ"ך. בכל התנ"ך יש רק 4 פעמים שכתוב את המילה הזאת, יקרת. אחרית הימים, אתם יודעים מה זה אחרית? אחרית זה סוף. סוף הימים, אנחנו לקראת סוף הימים. רק 4 פעמים כתוב בכל התנ"ך את המילה הזאת יקרת, ובעל הטורים, שהוא אלוף במציאת סודות בתוך הטקסטים של התנ"ך, הוא כותב שיש קשר בין 4 פעמים האלה. פעם אחת כתוב, קראת את שמו ישמעאל. אז פעם אחת כתוב, את אשר יקראת אתכם באחרית הימים. פעם אחת וקראת את שמו ישמעאל, פעם וקראת את שמו עמנואל, ופעם אחת כתוב וקראת ישועה חומותייך, ישועה סלוויישן, הצלה, כן? אז הנה זה ככה התוכנית. קודם כל הוא מדבר על אחרית הימים, תקופת אחרית הימים. מתי מתחילה תקופת אחרית הימים? התורה רומזת שישמעאל יעלו מעלה מעלה. שהפרא האדם הזה שנקרא ישמעאל, כמו שהתורה אומרת, ישמעאל פרא האדם, ידו בכל ויד כל בו, ברגע שהם יתחילו להשתלט על העולם ולהשליט אימה וטרור בכל פינה ופינה, שולטים בדלק, שולטים בפוליטיקה. אתן לכם רק דוגמה קטנה. אף מדינה הרי בעולם, אם היו יורים עליהם איזה מיינורטי, איזה מיעוט שגרים נגיד בהודו או באירופה או בצרפת, לא משנה איפה, והיו מתחילים המיינורטי, נאמר אם יש באיזושהי מדינה יורים טילים על אזרחים של איזה עיר, והעיר, והמדינה הזאת הייתה מוחצת אותם, הורגת אותם, את כולם, מא' עד ת', אף אחד לא היה מצייץ. מגיע להם, מי יורה טילים על אזרחים? רוסיה, ג'ורג'יה. הנה, רוסיה, ג'ורג'יה. 3-4 ימים מחצו אותם, אף אחד לא צייץ. ושם לא ירו טילים על אזרחים, נלחמו נגד חיילים, ג'ורג'יה.
שזה כביכול אחר, אם היו יורים על אזרחים, נו, ואף אחד לא צייץ. ופה, הנה כבר כל העולם מדבר נגדנו, זאת אומרת, רואים פה שכולם פוחדים מהערבים. גם אני לא חושד שהם אוהבים את הערבים יותר מאיתנו. המציאות היום בעולם ששונאים את הערבים יותר מיהודים. נכון, תמיד שנו יהודים. אנטישמיות זה חוק בטבע, כמו שיש חמצן ויש מים ויש אש, יש כזה דבר שנקרא אנטישמיות, הוא לא מובן בשכל, הוא לא תלוי בשכל. כשהיהודים עשירים שונאים אותם, כשהם עניים שונאים אותם, כשהם נקיים שונאים אותם, כשהם לוכלכים שונאים אותם, כל מצב ומצב שנו, שנו ותמיד שונאים. היית חושב, תראה, כשאנחנו עשירים, מקנים, אז שונאים אותנו. זה הגיוני, בסדר. אבל גם כשהיהודים היו עניים מרודים, היו עיקרים, לא היה להם בקושי מה לאכול, גם כן שנו אותם. תמיד, בין בהם דתיים שונאים אותם, בין בהם חילונים שונאים אותם, אפילו אם הם מעורבים עם גויים, גם כן שונאים אותם. לא יעזור שום דבר, זה חוק שהקדוש ברוך הוא טבע בבריאה. אבל בדור הזה, בגלל כל הטרוריזם, שונאים את הערבים יותר. אבל אף על פי ששונאים את הערבים יותר, פוחדים להסתכסך עם הערבים, בגלל שהערבים שולטים בעולם. הם כוח קנייה, הם 1.5 מיליארד אנשים, הם טרוריסטים, הם מאיימים. מי שרק יצייץ נגדם, מחר יתחילו אינטיפאדה נגדו גם, בצרפת, בבריטניה. פוחדים מהם. וכולם, למשל, אתן לכם דוגמה. באיראן, יהודי איראן שסובלים מאוד מהמשטר הקיצוני, מה עושים? עושים הפגנות נגד ישראל, שמעתם? אתמול הייתה הפגנה של יהודי איראן, ישראל מענת הפלסטינאים, אנחנו נגד התוקפנות של ישראל, מה הם יכולים לעשות? אין להם ברירה. הם מקבלים פקודה מהאימח שימו הזה, והם חייבים לצאת לרחובות ולהפגין, כי זה יחסי ציבור מאוד מאוד טובים למנוול הזה. תמיד הוא משתמש בנטורי קרתא, אלה עם הקובעים, חבקים אותם, נשקים אותם, כי זה בשבילו שווה כמו מיליארדים של פרסומות. ברור, ברור. אז כל הזדמנות שהוא רק רואה לקחת יהודים שיפגינו בעדו, הנה אתם רואים, גם הם מסכימים איתי. אבל אנחנו יודעים שאצל הקדוש ברוך הוא השקר הוא זמני. השקר הוא זמני, ואין לו אחיזה. בסופו של דבר הוא מתמוטט. אז אם יודעים, שקר הוא עומד על רגל אחת. שין עומד על רגל אחת, קוף על רגל אחת, רש על רגל אחת, זה סופו של יפול. האמת היא עומדת על שתי רגליים, א' שתי רגליים, מ' שתי רגליים, ת' שתי רגליים. גם השקר זה 3 אותיות רצופות שמבולבלות. זה היה צריך להיות כופרי שין, אבל זה שין כופרי. זאת אומרת, מראה לך שאלה שמשקרים הם בעצמם מבולבלים. למשל, לפני שבוע הוא סיפר לך, נתקעתי בטראפיק, שבוע אחר הוא כבר לא זוכר את השקר, הוא כבר אומר משהו אחר, דודה שלי נפטרה. מעשה שהיה בשני קושים, אחים, אח ואחות. ואיזו אישה אחת בעלת סוכנות הזמינה אותם לפאנל. אתם יודעים מה זה פאנל? זה מין סקר, שואלים שאלות. רצו לדעת מה דעת הקושים על פחית קוקה קולה חדשה. אם הם אוהבים את זה או לא. כי לפי זה הם מחליטים איך להחליף את הצבע, כן? לראות אם כל הציבור אוהב את זה, אז הם מוצאים פחית חדשה, כן? הם עושים סקרים. אז הם היו אמורים לבוא לזה, אח ואחות, והם נותנים להם כסף, ארוחת צהריים, כן? על זה שהם באים. אז האח הופיע, והאחות לא הופיע. אז התקשרו לשאול את האחות, מה קרה? אז היא אומרת, my grandmother died. והאח נמצא שם. גם לשקר הם לא יודעים, הם בולבלים. בקיצור, זה מה שקרה שעבר, אתם מבינים? כן, עכשיו אם היו שואלים אותם עוד שבוע, כבר לא הייתה זוכרת שהיא הרגה את הגרנמה שלה 50 פעם כבר. בכל אופן, זה העניין. אז אנחנו, אז הפעם הנוספת, וקראת שמו ישמעאל, זאת אומרת, זה הכל יתחיל מישמעאל, ככה גם הזוהר אומר, אחר כך עמנואל, מה זה עמנואל? בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא תמיד עמנו, איתנו, ובסוף, וקראת ישועה חומותייך, בסופו של דבר, יהיה ישועה. זה ככה זה התהליך. אנחנו נמצאים בזמן הזה עכשיו. זה נקרא עקבת עד המשיחה, זמן של משיח. הגמרא נתנה כל מיני סימנים, דברים שיקרו בעולם בדור של משיח. עכשיו אתם צריכות להבין מה מדובר פה. בזמן שזה נכתב, האישה הכי מושחתת בארץ לא הייתה מעיזה ללבוש חצאית מעל הברך. אישה שהרימה את החצאית עד לגובה הברך, גמרה את הקריירה שלה. אף אחד לא התחתן איתה, אף אחד לא התקרב אליה. ככה זה היה, זה היה כזה דור. תקראו בגמרה, הגמרה מתארת את חיי היום יום. הגמרה אומרת, אישה שהרימה את החצאית לברך, היו קוראים לה פרוצה.
אישה ששמה פעמונים בנעליים, בזמן שהיא הולכת כדי שיסובבו לראות מי זה, ואז ישימו לב אליה, היו קוראים לה פרוצה. אישה שהייתה הולכת גבוהה באמצע עם שני בחורות נמוכות כדי להתבלט, היו קוראים לה פרוצה. אישה שהייתה יוצאת לבקיארד, נאמר יש לה בקיארד עם גדר, בלי כיסוי ראש לדקה, ומישהו, נאמר במקום שהשכנים יכולים לראות, הייתה מאבדת את הכתובה שלה על המקום. אם בעלה היה מגרש אותה, ונאמר כתוב לה מיליונים של דולרים בכתובה, מנשלים אותה מהכל, כלום. תארו לכם איזה דור זה היה, כן? כולם היו עם כיפות, כולם היו עם זקנים, כולם היו לומדים תורה, לא היה חשמל, לא היה את כל מה שיש היום, לא היה מכוניות, לא היה חנויות, לא היה מולים. העולם היה מאוד מאוד פשוט. אנשים היו עובדים בשדה, עובדים בשוק, בחמש, שש, מתי שמחשיך, מהר, מה זה נרות חנוכה? לא מזמן סיימנו חנוכה, מה כתוב? שתכלה רגל מן השוק, כולם מדליקים נרות. בימינו אין אף קמינה, אפשר להדליק אפילו עשר בלילה, זה אנשים עוד בחנויות חלק, עוד רק עכשיו באים מהחנות. בזמנם היה נקודה שכל היהודים וכל הגויים, כולם ידעו, חמש חושך, אם חמש וחצי לא תגיע הביתה, כבר לא תמצא את הדרך הביתה. לא היה פנסי רחוב כמו היום, לא היה כבישים יפים כמו היום, עם אורות, אתה יכול לראות, ושלטים, ושלטים מוארים, לא היה את כל זה, היו עגלה וסוס, או חמור. זה הזמן שלי ברוסיה, אני זוכר. הנה, אנחנו צריכים ללכת 2,000 שנה אחורה, ככה זה היה, בכל אופן, אז ככה היה, אז היו חייבים מהר להגיע הביתה, אם לא אתה נתקע, איך תגיע הביתה? באמצע הלילה לא תגיע. ככה זה היה החיים, ובדור ההוא הגמרא נתנה סימנים מה יהיה בדורו של משיח. חלק מהסימנים קורים בזמננו, למשל כתוב, פני הדור כפני הכלב. האנשים אין להם בושה, כל אחד קרבולות, עגילים פה, עגילים שם, זקנים של תאיש, דברים שאף פעם לא ראינו, בדור הזה יש. פני הדור כפני הכלב, אנשים לא אכפת להם, כל אחד ממציא אופנה חדשה, בסדר גמור. התנהגות של האנשים, כתוב החוצפה תסגה. נערים ילבינו פני זקנים. כשאני הייתי ילד, זקן עלה לאוטובוס, כולם קמו רבו מי ייתן לו לשבת. דור אחד אחרי, מקימים את הזקנים, כל מיני פושטקים עולים לאוטובוס, מקימים אותם, תופסים להם את המקום. זאת אומרת, הכל יתהפך. כתוב שיהיה ענבים בשפע, אבל היין ימשיך להאמיר. היוקר של היין אף פעם לא ירד, רק יעלה. היוקר יאמיר, הכל יעלה, כל רגע עולה, אתה בא לחנות, קונה משהו, $3, שבוע אחרי 3.5, שבועיים אחרי 7, למשל, אתה בא לקנות אורז, אומר לך $8 סק, לא עברו שבועיים, נהיה 30, 20 ומשהו דולר, קפץ מ-7 ל-30, דברים לא הגיוניים מה שקורה, בארץ, באירופה, בארצות הברית, זה אחד הסימנים שיהיו, כתוב קלה, קמה בחמתה, הקלות, אף אחד מהם לא סובלות את האימא של הבעל. תמיד יש מריבות. בכל משפחה, בין ההורים של החתן או ההורים של הקלה, לסן-אין-לו, לדודר-אין-לו, בעיות בלי, כל הזמן בעיות. לא רוצה אותם בפסח, לא רוצה ללכת איתם לחופשה, אם הם באים אני לא בא. הדברים האלה לא היו לפני 50 שנה. לפני 50 שנה היו קוראים לאימא של הבעל אימא. אמא, היו הולכים לטפל בהם, היא הייתה גרה אצלה בבית 10 שנים, היא מטפלת בה במסירות נפש. היום, תראה לי אחת שתסכים לטפל באמא של בעלה 10 שנים. זה לא היה. זה כל הדברים שיש היום לא היו. לסיכום, הסימנים שהגמרא נתנה, כתוב בית ועד יהפך לזנות. איפה שמתוועדים החכמים לקבוע חוקים, פעם היו 120 רבנים ונביאים יושבים בכנסת. היום יש 120 ליצנים. אחד יותר טיפש מהשני, אנשים עם IQ של כלבים, ממש גרם של שכל אין להם, רואים איזה שטויות, איך הם מקללים, איך הם רבים, איך הם משקרים, מצביעים פעמיים, המושחתים המנובלים הכי גדולים בהיסטוריה יושבים בראש השלטון. למשל, אני אין לי בכלל ספק שכל הראשי ממשלה האחרונים מכרו את המדינה בעבור שוחד, כי הם היו מאוד ימנים, אחד כמו שרון למשל, הוא היה מאוד מאוד ימני, כמעט כהנה הוא היה. הוא כל השנים שלו נלחם בערבים, לא הסכים, הוא היה יותר קיצוני מבגין, מכל הימנים. פתאום יום אחד הוא נהפך לשמאלני הדוק, נתן להם את עזה, שפינו את היהודים. נתנו לו הרבה כסף הזה. זה לא סתם, אנשים לא מתהפכים פתאום בין לילה. יש לאדם דעה 40 שנה, זה לא נהפך ב10 דקות להיות מהצד השני. וגם כל אלה עכשיו שמאוד רוצים להגיע לשלטון, יש כל כך הרבה קורפשן, כל כך הרבה שחיתות מאחורי הקלעים, ורק אחוז
קטן ביותר מהם נתפס. רובם ממשיכים לעשות דברים ופותחים חברות ונותנים מכרזים אחרי הגב ומקבלים לחשבונות בחוץ. זה משהו מבהיל, רק מהסיפורים ששמעתי מיודעי דבר, ממש לא יאומן איך המדינה בכלל עוד עומדת. זה נס גמור איך המדינה עוד עומדת, עם כל השחיתות שיש שם. אז מה אני מראה לכם? הגמרא אמרה בית ועד יהפך לזנות. שהגמרא אמרה את זה, היו שם 120 צדיקים גמורים, נביאים, אנשי נבואה, שהקדוש ברוך הוא נותן להם נבואה, היו יושבים בכנסת. והיום תראו איזה כנסת. איך הם ידעו? הם אמרו, תדע, לפני שהמשיח יבוא, אלו הסימנים שיהיו בעולם. אם תראו את הרשימה, אני גם לא מניתי את כל הרשימה. אם תראו את הרשימה, תראו, הגענו לדור הזה. זהו. כל הדברים האלה שלא היו לפני 50 שנה, כולם היום התקיימו. זאת אומרת, בדור הזה, פתאום כל הסימנים יצאו לפועל. רק מה שמזרז את ביאת המשיח. בכל אופן, נתקדם הלאה. התורה אומרת, יש דבר מעניין אצל האדם. האדם הוא שונה מבעלי החיים. כל בעל חיים, ברגע שהוא נברא, למשל אריה, כבש, זברה, גמל, ארנבת, לא משנה מה, יש לו סטטוס בתורה, יש לו מצב. התורה אמרה, זאת בהמה כשרה טהורה, זאת בהמה טמאה שהיא לא כשרה. אי אפשר להחליף את הסטטוס של החיה הזאת לעולם. אף פעם אי אפשר לקחת נמר ולהכשיר אותו. אי אפשר לקחת סוס ולעשות אותו כשר. הוא טמא והוא נשאר טמא עד סוף העולם. אף פעם לא ישתנה מצבו הרוחני. כבש, טהור, כשר, תמיד הוא נשאר כשר. יש רק יצור אחד בבריאה שהוא משתנה מטהור לטמא כל הזמן. זה רק האדם. האדם היחיד, למשל אישה, אישה בנידת ומתה כתוב, לא תקרב לגלות הרוותה. לבעל אסור להתקרב לאשתו בזמן הנידת, שלא תטבול במקווה אחרי שהיא ספרה 7 ימים. בכל אופן, עכשיו היא טמאה, בעוד שבוע היא תהיה טהורה. אחר כך שוב טמאה, אחר כך טהורה. זה סוג אחד של טומאה. יש למשל אדם שנגע בגופה של מת, אז הוא נטמא, אחר כך מתארים אותו עם אפר של פרה אדומה, הוא נהיה טהור. זה עוד סוג של טומאה. ויש סתם טומאה וטהרה כלליים לפי המעשים של האדם. אוכל כשר או אוכל טרף. אוכל טרף הוא נטמא, הוא נהיה טמא. אוכל כשר, אז הנשמה שלו היא טהורה. שומר שבת, טהור. חלל שבת, טמא. ויש הרבה דוגמאות של האדם לפי המעשים שלו, לפי ההתנהגות שלו, לפי מה שהוא מתעסק, לפי מה שהוא רואה, לפי מה שהוא שומע, שהוא הופך כל הזמן ממצב של צדיק לרשע, רשע, צדיק, זה עליות וירידות כל החיים. זאת אומרת, היצור היחיד שרואים שהוא משתנה זה האדם. והאדם אין בו רגע אחד בחיים שהוא נמצא באותה מדרגה. אין כזה דבר. אתן לכם דוגמה. נגיד שאדם עכשיו בין 0 ל-100 יש לו כל הזמן ציון. יש גרף, כל הזמן עולה, יורד. עכשיו הוא 70, עוד 10 דקות הוא ירד ל-69.5, עובר עוד יום הוא ירד ל-60, אחר כך עלה ל-65, אחר כך עלה ל-90, ירד ל-20, תלוי בבן אדם, כן? איך זה נקבע? אתן לכם דוגמה. אדם עכשיו עומד על 70.00, יצא מפתח הבית, התחיל ללכת. כל צעד שהוא עושה, או מעלה אותו בקצת, או מוריד אותו בקצת. במה זה תלוי? לאן הוא הולך? זה תלוי. לאן הוא הולך? האדם הזה, הכל תלוי עכשיו לאן פניו מועדות. אם הוא הולך לבית הכנסת, ללמוד תורה, לישיבה, כל צעד שמתקרב אותו למטרה, הוא עסוק במצווה. הוא עסוק במצווה, ולכן האדם הזה עכשיו הוא בעלייה. אם הוא בדרך למקום של עבירות, אז עכשיו הוא יורד. אם האדם יושב בטל, לא עושה שום דבר, סתם יושב, שעה יושב, הוא בירידה. אם הוא עסוק במצווה, הוא בעלייה. אדם שישן יותר מדי, הוא צריך לישון כדי להתקיים, אבל ישן יותר מ6 שעות למשל, או 7 או 8 מקסימום, כל דקה נוספת שהוא יושן הוא בירידה רוחנית. כן? אבל זה נקרא יושב, הגמרא אומרת, יושב בטל כמת דמי. אחד שיושב בטל נחשב שהשעה הזאת היא שעה מתה בחייו. כאילו החיים שלו התקצרו בשעה. ואחר כך הוא ישן כל היום, עוד יום הלך לו מהחיים. ואחר כך הוא מבלה את הזמן שלו בכל מיני שטויות. למשל הוא יושב רואה כדורגל, שעתיים הוא ישב מול המסך, שעתיים מהחיים הלכו לו. וזה שעתיים מאוד יקרות, כי בשעתיים אפשר להרוויח המון. בכלל יהודי, כתוב הגמרא אומרת, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד.
יהודי יכול לקנות עולמו, מה זה עולמו? שאדם נפטר ביהדות, לא כתוב בלוח מודעות מת, אין כזה דבר, לא היה ולא יהיה. מה כתוב? הלך לעולמו או נפטר? נפטר זה נפטר מהעולם הזה, התפטר מפה, עבר למקום אחר. הלך לעולמו זה ביטוי שצריך להסביר מהו, מה זה הלך לעולמו? מה, כל אחד יש לו עולם של עצמו? כמה עולמות יש שם? אין לה פשוט, בביטוי הזה כבר מבינים את הכל. כל אדם הולך לעולמו הוא. מה שבישלת בערב שבת, זה מה שתאכל בשבת, חביבי. אלה בישלו, האישה הזאת ערכה ועשתה והכל, יש להם יופי של סעודה בשבת. השנייה התעצלה, אין לה מה לאכול. אדם שמר מצוות, תורה, מצוות, צניעות, כשרות, כל מה שצריך, צדקה. 70 שנה, יש לו בעולם הבא, to cash out. חייבים לו הרבה. אדם מתבטל, בזבז את הזמן שלו, לא חייבים לו כלום. מסכן, אין לו כלום. הוא בא לשם, הוא מת מכינה. כתוב, אדם נכווה מחופת חברו. יש מדרגות. אז כאילו, כביכול, זה משל, שאדם לובש כותונת, והוא עומד מדרגה מעל זה שמתחתיו, זה שמתחתיו נשרף מהכותונת של ההוא, מכינה. עוד כמה מצוות הייתי כבר במדרגה ההיא. והוא אומר, אם הייתי עושה עוד כמה מצוות, הייתי מגיע לשם ולשם, ואין סוף לדבר. אדם יכול לעלות למדרגות שלא חלמנו. בכל אופן, המסקנה מכל זה שרואים שהאדם יש לו בחירה. כל החיות הם חיים לפי אינסטינקטים. כלב רואה אש, בורח. טייגר רואה נמר, רואה זברה, מתקיף. אי אפשר לדבר איתו, תתאפק חצי שעה, תעצור רגע, אין כזה דבר. לכן תראו, האדם כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. סימן שכל מה שאתה עושה זה אך ורק בבחירתך. אין אילוצים, אתה לא רובוט, לא מאלצים אותך, אף אחד לא הכריח אותך. רצית לגנוב, אתה אשם. רצית לישון יותר מדי, אתה אשם. רצית לדבר לשון הרע כל היום, אתה אשם. ולכן אתה נענש. ולכן אתה גם מקבל שכר. כן, זה כנגד זה. זה לא הולך רק רע או רק טוב. זה גם זה וגם זה. זה הבאלנס. תדעו לכם, אם לא היו אנשים בעולם, אף אחד לא היה צדיק. כי טבע האדם למרוד. אתן לכם דוגמה. אם יודיעו היום ברדיו שמהיום ועד מחר בלילה המשטרה בשביטה. אין משטרה. אי אפשר להוציא אף אחד לספוס ב-highway אף אחד. אתה יכול לנסוע מהר, לפרוץ, לשדוד, מה שאתה רוצה אתה יכול לעשות. מה יקרה עד מחר בלילה? העולם יחרב. כל העולם יחרב, בטוח. למה? קודם כל, אתם זוכרים מה קרה לפני 15 שנה בקראון הייטס? שהגויים בקראון הייטס, הרי יש שם חבדניקים וקושים, גרים זה ליד זה, בלוק, שניים הנה, מפריד ביניהם. הם עשו 3 ימים פרעות בחבדניקים והמשטרה לא התערבה. היה ראש העיר מאיר דינקנס, אמר, השוטרים עמדו 3 ימים, הם שברו את המכוניות, קרו את הצמיגים, זרקו כל מיני דברים, אף אחד לא, 3 ימים יש פרעות, ואף אחד לא עושה שום דבר. פעם היה קוריאנים, הקושים בלוס אנג'לס, התחילו לשרוף את החנויות, אני לא יודע אם אתם זוכרים, זוכרים את זה, לפני 15 שנה בערך, הראו אותם עם עגלות בסופרמרקטים, איך הם שורפים, שוברים, חנויות, השמשות של החנויות, גונבים, ככה תופסים איזה נהג קוריאנים, מוצאים אותו מהאוטו, הורגים אותו עם מקלות, זה מה שיקרה. כל אחד הרי יש לו כמה סונים. אחד רוצה לרצוח את אשתו לשעבר, שהיא לא נותנת לו לראות את הילדים. אחד רוצה לרצוח את השופט שהכניס אותו למאסר. השני רוצה לרצוח את אמא של אשתו. הוא רוצה לרצוח את השכן שעושה לו רעש. כל אחד יש לו איזו רשימה של חיסול. זה הזמן, יש לו 24 שעות לפעול. אז כל 10 שניות ימותו 100,000 איש. זה יהרוג את ההוא, והוא בשיקגו, והוא בזה. עכשיו מה יקרה? יהיה אנדרלמוסיה. התורה אומרת את זה, זה לא רעיון שלי. התורה אומרת, יזהר בכבוד מלכות. תכבד את השלטון איפה שאתה חי. אובמה, כבד אותו. בוש, כבד אותו. לא משנה מי זה, איפה שלא תהיה. אתה גר באירופה, הוא תכבד את הרשויות. למה? מה יש לי לכבד אותם? אלה עובדי אלילים, מה לי ולהם? לא. תכבד אותם רק מסיבה אחת. שבזכותם אתה חי. אלמלא מורה מלכות, אם לא הפחד מהמלכות, מהמשטרה, מהבית משפט, איש את רעהו חיים בלעו. היו אחד בולע את השני חי. למה? אין מי לפחד. אין מאסר, אין כיסא חשמלי, אין תליה.
רק ממה שהיה קורה בכבישים, שאנשים מחיים נוסעים, כל המשוגעים למיניהם, כמה תאונות, כמה אסונות, מי יודע מה, מה זה היה מתפתח. רואים שכל הסיבה שאנשים עוד חיים נורמלי היום, יחסית, והפשע הוא יחסית מוגבל, זה רק מסיבה אחת, שפוחדים מהמשטרה. זה הסיבה שהתורה מלאה בעונשים ובעזרות. בלי זה, איזה אדם היה שומר מצוות? איזה אדם היה נותן צדקה? הרי לכאורה הוא חושב, אני נותן, אני מפסיד. למה הרוב האנשים נותנים צדקה היום? כי הם פוחדים שהשם ייקח להם את הכסף. הם יודעים, השם הרי נתן לי מיליונים, ככה הוא חושב. ואם אני אהיה יותר מדי קמצן, כמעט כולם קמצנים, אבל גם לקמצנים הכי גדולים יש פחד להיות יותר מדי קמצן. כי הם יודעים, התורה אמרה שאם אני לא אתן, הקדוש ברוך הוא ייקח ממני הכל. ויש כאלה שנלחמים מה לתת, לא לתת, עד שבאמת הקדוש ברוך הוא לוקח להם, כמו שקרה בדור הזה, כל המיליארדרים הפסידו את הכל כמעט, בחודשים האחרונים. למה? כנראה שהם לא נתנו מספיק. אבל אני רק נותן לכם דוגמאות, שכל מה שמניע את האדם זה הפחד מהעונש. לפעמים מוצאים אנשים שהם יחידי סגולה, שגם אם לא היו עונשים בתורה, הם היו עדיין צדיקים. הם לא עושים את זה מהפחד. שואלים, איך יודעים מתי אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא? איך יודעים מתי אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא? שהוא שומע בקולו, זה לא ראיה בכלל. למשל, אדם שומר שבת. רוב האנשים ששומרים שבת, למה הם שומרים שבת? למשל, רוב הבעלי תשובה שחזרו בשנים האחרונות בתשובה, איך הם התחילו לשמור שבת? הם הגיעו למסקנה ולהבנה שלפי התורה, הרי כתוב מחלל שבת, אין לו חלק לעולם הבא. וכתוב בתורה 12 פעמים, אפשר לך, בוא תזה מקשה. אוי. סמיכי. לא קרה לכם. לא, חם מאוד, חם. אתם שומעים? הם הגיעו למסקנה שהתורה אומרת, מחלל שבת מות יומת, ככה כתוב, זה פסוקים מפורשים. ונחרטה הנפש ההיא מישראל. מיד 80% מאלה שבאו לסמינרים או להרצאות, מתחילים בתוך הלב שלהם להגיד, וואו, אני אבוד. אם אני אמשיך בדרך הזאת, תראה מה כתוב בספר של בורא עולם. זה לא צחוק, זה לא איזה עיתונאי כתב את דעתו. זה אבא שבשמיים, ככה כתוב. אתה רוצה להיות איתי, אתה רוצה לקבל את השכר, זה התנאי. אתה לא עושה, שלם על זה ביוקר. אז רוב האנשים פוחדים, אז מתוך הפחד הם נכנסים לזה. אחר כך הם מתחילים לאהוב את זה ולראות שזה נפלא וזה יופי של חיים ויש משפחה ויש ילדים ובאים אורחים ושרים והולכים לבית הכנסת. נחמד, חיים יפים. אבל רוב האנשים זה לא שפתאום התאהבו בשבת. הוא הרי חילוני גמור, מה? עוד לא הורידו לו את הגילים מהאוזניים. הוא בא לסמינר, הנה כבר שבת עבר, הוא מתחיל לשמור. למה? בסופו של דבר הוא הבין, חביבי, עד עכשיו חייתי בטעות ועכשיו אני צריך להתעורר. אז רואים שזה מה שדוחף. יש עוד הרבה דוגמאות, למשל תפילין, אדם שלא מניח תפילין. כמה זמן לוקח להניח תפילין? פחות מ-5 דקות ביום. מניחים את התפילין, אומרים שמע ישראל, קיימת את המצווה. זהו. רוב האנשים מתעצלים, עובדה שהם לא שמים. מתי הרבה מתחילים להניח תפילין? שהם רואים שכתוב, קרקפת דלא מניחה תפילין, קרקפת שלא שם תפילין כל יום על הראש, נקרא פושע ישראל. ככה כתוב. אדם כזה מורד בי, פושע בי. הרי כתוב בתורה, צאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי. ככה כתוב. כתוב בזוהר שהקדוש ברוך הוא מביא את כל הצדיקים בעולם הבא, ועושה להם טור, לא בדיזנילנד, כדי שיקנו טיימשר, לא שם, אלא הוא מוציא אותם לראות מה הסוף של כל אלה שצחקו עליהם. דוס נהיית? נהיית דתי? צוחק עליו, כן? הקדוש ברוך הוא מוציא את כל אלה שחזרו בתשובה כדי שיראו מה קרה לאלה שצחקו. איפה זה כתוב? צאו וראו בפגרי, פגר, אני לא צריך להגיד לכם מה זו, כן? בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה. מה זה תולעתם לא תמות? התולעים שאוכלות את הגופות שלהם, יש להם כוח, הם לא מתות, הם אוכלות ואוכלות בלי רחמים. ומה זה אישם? אש הגיהנום של האנשים האלה לא תכבה. זה מה שכתוב בזוהר, דברים מפחידים, פחד מוות. עכשיו, הרבה מהאנשים שמתחילים לקרוא את הדברים האלה אומרים, בואי נה, עליי מדובר. רוב האנשים מעדיפים לחיות בשקר, להדחיק. לא, לא, זה מוגזם, זה לא יכול להיות.
אבל רוב האנשים שאלה שיש להם שכל בקודקודם, עושים חשבון נפש. רגע, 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 על מי הוא מדבר המרצה הזה? על מי הוא מדבר? עכשיו הוא שעה נתן נאום, עירה, עירה זוהר, עירה גמרה, עירה תורה, עירה פסוק מפה, עירה פסוק... כל מה שהוא אמר זה אני. מדבר על גנבים, זה אני. מדבר על מחללי שבת, זה אני. מדבר על מרחלים, רכילות, לשון הרע, זה אני. מדבר על הולכת ערומה ברחוב, זה אני. מדבר על חוסר כבוד הדדי בין בעל לאישה, אני מבזה את בעלי, זה עליי מדובר. מדבר על אמא לא טובה, זה גם כן אני. מדבר על אמא שמראה לילדים של הדברים בטלוויזיה שהורסת להם את הנשמה, גם עליי הוא מדבר. מדבר על כל היום שופינג ואכילה של מאכלות אסורים, גם עליי מדובר. בן אדם רואה את כל זה, אז הוא מתעורר. אבל גם תתפלו, יש אדם, כתוב רשעים, על פתחה של גיהינום, אינם שווים בתשובה. כבר רואה, מראים לו חביבי, לשם פניך מועדות. מורד עוד יותר. עד הסוף, כמו טומי לפיד. רגע לפני שמת בבית חולים, היה חשוב לו למסור מסר. חשוב מאוד לבנו. שלא יגיד עליו קדיש. שומעים? זה מה שנקרא רשעים. הוא נראה פיג, הפרצוף שלו היה כמו פיג. כן, לא משנה, אבל אני רק נותן לכם, אני לא מדבר עליו באופן ספציפי, אני רק מראה לכם דוגמה מהחיים. רגע, לפחות ברגע הזה בן אדם היה צריך לפחד. הלאה. אם הוא היה עושה את זה אחרת, זה לא היה שפוי. הלאה, נתקדם. אומרת התורה, אדם לעמל יולד. אדם לעמל יולד. איזה עמל? להיות מכונאי רכב? להיות מובינג? מה הכוונה? להיות חקלאי? מה, איזה עמל מדובר פה? אדם לאיזה עמל יולד? לעמל התורה ולמצוות. זה מה שכתוב. אדם לעמל יולד. ספר תהילים נפתח ב... מי יודע איך נפתח ספר תהילים? איך מתחיל ספר תהילים? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובמושב לצים לא ישב. שסופר כותב ספר, כולם מבינים שהוא רוצה לפתוח את הספר בדבר בומבסטי, משהו כמו שנקרא פותח בסערה, כן? אם הוא פותח סתם משעמם, לא רציני, אז לוקח זמן לאנשים להיכנס לזה, אבל אם הוא פותח ישר עם משהו חשוב, אז כולם מבינים על מה הספר הולך לדבר. זה הדבר הראשון שדוד המלך רצה למסור לעולם. את המשפט הזה שאמרתי, בואו ננתח אותו, תראו מה זה, דבר מדהים. דוד המלך ידע שהאדם הוא תוצר של הסביבה. כולם יודעים את זה, גם גויים, פילוסופים, יוונים כתבו את זה, רומאים כתבו את זה, אירופאים, כל העולם יודע דבר אחד. האדם הוא תוצר של הסביבה. כך ילד יהודי שנולד עכשיו בבית חולים, שלח אותו לאימוץ בהרלם, תבוא אחרי 18 שנה, איך הוא ייראה? הג'ין שלו 7 מידות יותר גדול, כל הישבן שלו בחוץ, הולך ככה, זה מה שיהיה. וידבר ככה עם הידיים, וככה, ועם שרשיראות זהב. יהודי. ממש, כמו באמא. קרח את השחור הזה שנולד עכשיו בהרלם, תגדל אותו בלונדון באיזה טירה של מלכה אליזבת, ויבוא לך עם פפיון, מסודר, ככה, איך זה יכול להיות? האדם הוא תוצר של הסביבה. שים אותו אצל גדול הדור, שים אותו במעברה, זה נהיה אוהד ביתר עם מפצח גרעינים, והישבן שלו בחוץ, כל היום צועק על הביתר ומקלל וזורק דברים, והשני של ספר, של, זה דברים ברורים, רואים את זה. עובדה שכל העולם הוא מחולק, כל העולם הוא מחולק לפי רמות של אנשים, ושימו לב, אתה רק אומר שם של שכונה, כולם יודעים מי גר שם. יש רק מקום אחד בעולם, שאתה אומר שם של מקום, וזה מעורב בכל סוגי האנשים, זה מונסי. פה יכול לגור מיליארדר, ובית לידו גר אחד שמרוויח $1,000 בחודש. בית ליד בית. שזה דבר מקום היחיד, אותו דבר בבתי ספר. יכול להיות בבית ספר הזה ספרדי שרק הגיע מהארץ מאיזה מקום, הוא לומד פה, ויושבים לידו כל מיני אשכנזים שכבר 10 דורות הם פה, וחצי אמריקה שלהם, והם יושבים אחד ליד השני ואין שום הבדל. אבל כל העולם, תגיד מקום, כולם יודעים מי גר שם. תגיד קונטיקט, יודעים מי גר שם. תגיד בברלי הילס, יודעים מי גר שם. כולם אותם אנשים.
תגיד גרייטנק, תגיד קווינס, תגיד ג'מייקה, תגיד איפה שתגיד, כבר יודעים למה לחכות. זה דברים ברורים. האדם הוא תוצר של הסביבה. כותב דוד המלך, אשרי האיש שלא הלך בעצת רשעים. אם אתה רוצה להיות מצליח בחיים, תברח מסביבה של אנשים רשעים. אנשים שהולכים נגד התורה, תברח מהם. אל תגור לידם. התחלת לחזור בתשובה, אם תישאר בקשר עם כל החברים שלך מהילדות, לא תגיע לשום מקום. למה? זה עיתון לאישה, ואז המגזין הזה, והעיתון הזה, והטלוויזיה הזאת, והמשחק כדורגל. כל הזמן יחזירו אותך לדברים שאתה רגיל בהם כבר 30 שנה. תתנתק תקופה, תחליף אווירה, תתחבר לאנשים, עדיף שתהיה זנב לאריות מאשר ראש לשואלים, כן? תתחבר לאנשים שהם אנשי ספר, פתאום אחרי כמה שנים תמצא את עצמך דרשן מלמד בישיבה. איך קורה להרבה בעלי תשובה? אני מכיר בעלי תשובה שהיו עבריינים, ממש, היו בבתי סוהר, היו עבריינים, תיקים במשטרה, סוחרי סמים, והיום תראו אותם למדים תורה בישיבה, לא תאמין, איזה גאון, איזה חריף, איזה דיבור, איזה אצילות, מה קרה? ויהפוך כושי אורו ואנמר חברבורותיו, התורה אומרת, אפשר שאדם לבן יהפך לשחור ושחור, חוץ ממייקל ג'קסון, אבל אפשר כזה דבר, שאדם היה לבן נהיה שחור, או שחור פתאום עשה ככה נהיה לבן, או שהנמר, כל הכתמים שיש לו על הגוף פתאום ייעלמו, התורה אומרת, זאת אומרת, המשל פה הוא, אדם לא יכול ככה בקלות להשתנות, אבל התורה משנה את האדם, זה דבר מדהים. אתה בא אחרי חודש, חודשיים, אתה רואה אדם איך הוא הגיע לישיבה, איך הוא נהיה אחרי חודשיים, אתה לא מאמין. אומר דוד המלך, ובמושב לעצים לא ישב. רוב האנשים שמסביבנו מים אם לא לעצים. כל הזמן בדיחות, צחוקים, כדורגל, שש בש, קלפים, מועדון לילה, הזמרת הזאת, הזמר הזה, והדרך לגיהנום סלולה ממש, כל היום רחלים על אנשים, כל היום צוחקים על ההוא וצוחקים על ההיא, וכולם מתחרות איזה ג'ינס יהיה יותר צמוד, ואיזה יעלומים יותר יסנברו לשניית העיניים, ואיך השערות שלה יהיו, וזה נגד התורה כל הדברים האלה. אני לא המצאתי את התורה. התורה היא one thing, והחיים של האנשים, ויש כאלה, חבל עליהם, כי הם כבר שומרים שבת, וכבר אוכלים כשר, וכבר הולכות לשיעורי תורה, ואתה רואה, כבר 10 שנים שומרת שבת, מתלבשת כמו דוגמנית מפריס, כדי להחתיא את הגברים ברחוב. אז מה קרה פה? זה לא מסתדר. לבית הכנסת, וכל המינגלינג הזה, ובלובי של הבית הכנסת, ועומדים, והיידורים, והריו, ושלא לדבר שכבר מתחבקים ומתנשקים, עם אישה נשואה, ועם גבר נשוי, היי, הריו, מה, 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 ממש כמו, כמו אלה מפריס, כן? והקדוש ברוך הוא, אפשר, אפשר. העולם שאתה מדבר, אפשר. היום יש את זה בכל מקום. יש את זה בכל מקום היום. הלאה. עכשיו בואו נתקדם. אתם לא מבינים מה שאני אומר. אני לא מדבר עליכם. לא באתי עכשיו לתת לכם מוסר. אני מדבר תמיד באופן כללי. אני לא נביא. אני מסתכל עליה. אני יודע מי. יכול להיות שהיא במאה דרגות מעלה יותר צדקת. אני גם לא נותן לה את המוסר, אני מדבר אליי ולכל מי שיראה את ההרצאה הזאת. הרי במה שאני אגיד בשעה הקרובה, כל אדם יש משהו בהרצאה שנוגע אליו. אחד גנב, שאני מדבר, שיברתי על גנבים, זה עכשיו צוות לו בלב. אחת הולכת פרוצה ברחוב, צוות לה את הלב שדיברתי על זה. אחד מחלל שבת, פתאום עכשיו שומע את זה להרצאה, אומר, עליי הוא מדבר. אין לי חלק לעולם הבא, כדאי שאני מתחיל להתעורר, כן? כל אחד שמע פה משהו, כל אחד ישמע פה משהו, ביניהם אני גם כשאני אומר את זה, זה גם כן גורם לי להתחזק. לפעמים אני מקבל קצת צמרמורת מאיזה משהו שיוצא לי מהפה. אז כולנו מתחזקים, מה הפסדנו? מה, אז אני אומר להוא, מה איתך אתה? מה איתך את? יש כאלה דרשנים, מה איתך אתה? שומר שם, זה לא השיטה. אני מדבר כללי, אף אחד לא צריך להסגיר את עצמו. פעם הייתה לי הרצאה בברוקלין, דיברנו על כל מיני עניינים, בסוף ההרצאה בא לי איזה אחד, אומר לי, אתה מזהה אותי? אני אומר לו, לא. אומר לי, מה, לא, אתה לא מכיר את העיתון העולם הזה? אתה מכיר את העיתון העולם הזה? זה העיתון של כל הפשע שהיה בארץ, של המאפיונרים. אומר לי, לא היה שבוע שאני לא הייתי בכותרות של העולם הזה. אתה לא מכיר אותי? התחיל לספר לי מי הוא.
תוך כדי כך שהוא מספר לי מי הוא, הוא מצביע לי על החבר שלו, זה אחד, הוא אומר לי, תראה, הוא בכלל לא מניו יורק, הוא ממקום אחר, והחבר שלי, הוא אומר לי, רוצה לשים ציצית. אמרתי לו, יופי, מצוין, יש לי באוטו ציצית, אני אביא ציצית. הוא אומר לי, לא, לא, אל תביא לו ציצית, אני לא מסכים. אני אומר לו, למה? אתם יודעים, דיבור של עבריין כבד, וכולו קעקועים, משהו מבהיל, רק אתה רואה את הצלקות בפנים. בקיצור, אל תביא לו, אל תביא לו ציצית, ככה הוא אומר לי. אני אומר לו, למה? מה קרה? אתה לא רוצה לשים ציצית. אומר לי, זה לא מגיע לו שהציצית הקדושה תיגע לו בגוף. אני אומר לו, למה? הוא אומר לי, אני, תשמע, אני אספר לך עלינו קצת, הוא אומר. אני, אם אתה שם את השלט, את השם שלי בחלון של האוטו שלך, שאתה מכנה את האוטו פה בברוקלין, אף פעם לא תקבל טיקט. ככה הוא מתחיל את השיחה. תשים את השם שלי בחלון, תראה, אף אחד לא נוגע לך באוטו. אני חשבתי, הוא סתם צוחק, זה בסוף מסתבר שזה אמת, שהוא הולך ברחוב, כולם עוברים את הכביש. בקיצור, הוא מספר לי שפעם אחת הוא הלך לקנות לחברה שלו במנהטן טבעת. הוא נכנס לחנות של איזה קוריאני, יש לו כאלה משקפי שמש וקעקועים, והוא הלך עם גופייה והוא כולו מוצק שרירים. הוא נכנס לחנות, איך שהקוריאני ראה אותו בדלפק, התחיל ככה לראות. No, no, don't shoot, don't do it, take, אומר, take everything. הוא אומר לו, מה, אני רוצה לשלם לך. הוא אומר, no, take, please, הוא מתחיל לפקוד בלחץ הקוריאני. הוא מספר לי את זה עכשיו. בקיצור, הוא אומר לי, תשמע, אני הייתי, הוא מראה לי מהחלון איזה מסעית שעומדת בצומת. הוא אומר, אתה רואה את המסעית הזאת שם? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, אני הייתי שם ערימה של קוקאין מפה עד לשם, שבוע הייתי זוחל על הרצפה, ככה אני הייתי. הייתי, היו משלמים לי פרוטקשן, הייתי עושה בוררות, הייתי זה, מקבל כספים מכל המקומות, משהו. בקיצור, הוא מספר לי את הסיפור הזה, בסוף אני אומר לו, נו, אבל למה אתה לא רוצה שהוא ישים ציצית? הוא אומר לי, אני והוא הלכנו פעם אחת לחסל איזה מישהו. שומעים? נתנו לנו שם של בן אדם בגר באיזה וילה עם הרבה חדרים, ואנחנו היינו צריכים לחסל את הבן אדם. הוא מספר לי את הסיפור, תראו איך הוא אחרי שיעור תורה נפתח לו הלב. הוא אומר לי, שמנו גרב על הראש, נכנסנו לתוך הבית דרך החלון, מהגג ירדנו, הוא אומר, אנחנו נכנסנו בקומה השנייה במסדרונות, אנחנו לא יודעים איזה מהחדרים זה החדר שינה של ההורים. אז אנחנו פותחים לאט לאט הדלתות, אני רואה ילד יושן, אני רואה ילדה ישנה. פתאום, איך שהגענו לסוף המסדרון, עשיתי חשבון, כנראה שזה החדר שינה, כי זה חדר קצת שונה, הדלת שלו. אז אנחנו מחפשים להיכנס בפנים, הוא אומר, פתאום יצא ילד מהחדר, והאבא, שניהם יצאו, הם שמעו קולות. האבא יצא והילד יצא ככה, כנראה צריך שירותים, לא יודע מה. הוא אומר, הבן אדם יצא ואני כבר עמדתי ככה עם האוזי, עומד להרוג אותו, אבל כשהילד יצא היד שלי לא זזה. לא יכולתי להרוג אותו ליד הזה, אבל זה המנובל הזה, הוא אומר לי, הוא מצביע לי על הבן אדם, גמר עליו את כל המחסנית ליד הילד שלו, אתה רוצה לתת לו ציצית? הוא אומר לי. אנחנו, עזוב, אני לא יודע איך הגעתי לפה לשיעור הזה, אבל אנחנו כבר מקרה עבוד. אמרתי לו, זה לא נכון. התחלתי לדבר איתו, אמרתי לו, אני לא יודע אם אתה יודע, אדוני, אבל לחלל שבת זה אבון יותר גדול ממה שהחבר שלך עשה. הסתכל עליי ככה, אמר לי, מה, אתה משוגע? אמרתי לו, לא, אני לא כתבתי את התורה. אני אומר לך מה התורה אומרת. נכון שאנחנו לא מסוגלים לקבל את זה בשכל, כי התרגלנו למחללי שבת, גדלנו איתם, ויש אלפים מסביבנו, אז התרגלנו אליהם. אבל אם היית לומד טוב תורה, היית רואה שפעם אחת להדליק סיגריה בשבת זה אבון יותר גדול. העונש הזה יותר גדול בשמיים, הסנקציות שהקדוש ברוך הוא אמר לנקוט נגד מחלל שבת זה יותר גרוע מנגד רוצח. יש הרבה דברים שעם רוצח אפשר לעשות, ועם מחלל שבת אסור. נתתי לו כל כך הרבה דוגמאות, הוא התחזק. כי הוא כבר אמר, אנחנו עבודים אנחנו. קיצור, התחלתי לדבר עם הבן אדם הזה, הוא נהפך לבעל תשובה גמור. יושב בלילות, לומד תורה, הולך למקווה בארבע בבוקר, מקבל עליות בבית הכנסת, הוא נהיה הכוכב. נהיה בעל תשובה רציני. השני, אני לא יודע מה קרה איתו, הוא הלך חזרה למקום שלו ונגמר. אבל
הוא נהיה בעל תשובה, עד כדי כך שאפילו הזמנתי אותו אליי פעם בסוכות, שהוא הגיע לשכונה, לא צריך לספר לכם, שהלבות עושים כל החסידים, רק ראו אותו. זה כנראה מהסרט של ה... ויש לו קול חזק, הוא היה יושב בסוכה וכל השכנים שומעים אותו צועק. זה משהו מדהים. אז זה רק מראה לכם שאם לחזור בתשובה, אפילו האדם הכי מושחת יכול. זה מדהים. שבן אדם, תראו, נשמה של יהודי, אחד כזה, לכאורה איזה סיכוי יש שיחזור בתשובה, מה? מאיך בכלל הוא מעוניין? הסכים לחזור בתשובה. אחר כך הוא התחיל לאכול איסורים, פעם אחת אחרי שהוא חזר בתשובה, לא מזמן הרגו את המאפיונר הזה אלפרון בארץ. אז פעם אחת הם עשו, הוא עשה ביחד עם האלפרונים האלה איזה משהו, והם היו חייבים לו 17 אלף דולר. הוא אומר לי, תשמע, עכשיו יש לי עוד כסף שמגיע לי על כל מיני קולקשן שעשינו. עשינו גביית חובות וזה, הוא חייב לי 17 אלף דולר, הוא לא שילם. מה לעשות? אמרתי לו, תתקשר, תגיד לו, אתה לא רוצה לגעת בכסף הזה. הוא התקשר לאלה, והם נחשבים העבריינים הכי גדולים בארץ. אמרתי לו, יעקב, הוא מספר לי את זה, אני ממש צוחק על זה. אני לא רוצה את ה-17 אלף דולר, אל תשלח. הוא אומר, הוא מתחיל לפקוט בטלפון. תוך שעה, הכסף אצלך, תירגע. הוא חשב שבגלל שהם לא שילמו, הוא הוציא עליהם צו חיסול. תוך שעה אני דואג, אני מרים 3 טלפונים, אני מדבר עם חבר שלי בברוקלין, ותוך שעה בא לך עם הכסף מזומן, תירגע, תן לי עד 5 אחרי צהריים. אמרתי לו, לא, לא, אל תביא את הכסף, לא רוצה את הכסף. אומר לו, תירגע אחי, אני נשבע לך, זה לא, רועד לו, זה העבריין הכי גדול בארץ, רועד לו. אומר לו, לא, לא, עזוב, אני חזרתי לתשובה, לא רוצה לגעת בכסף, הוא נרגע. אמר, לא, זה בגלל זה, בסדר, בסדר. בסדר, אם זה בגלל זה, בסדר. בסוף הרג אותו מישהו אחר. בכל אופן, נתקדם הלאה. איזה רמה. כן, איזה רמה של אנשים. תראו מה זה. הלאה, תראו דבר מעניין. אדם, אז דוד המלך התחיל לתהילים, אשרי אדם אשר לא הלך בעצת רשעים, ובמושב לצים לא ישב. למה? כי השפעת הסביבה, או שתבנה לך את כל החיים, או שתהרוס לך את כל החיים. כל אלה שחזרו בתשובה, למשל, ועברו למונסי, תעבור אחד-אחד, תראה איך הם הצליחו יפה. אלה שנשארו במקומות אחרים, בקושי התקדמו. יש עוד ריכוזים שגם שם מתקדמים לא רע, אבל במקומות מסוימים לא מתקדמים. נשארים, כן, הם שומרים מצוות, אבל באישיות שלהם נשארו בדיוק כמו שהיו. אותו לבוש, אותו סגנון, אותו דיבור. עברו למקום 100%, כמו למשל ירושלים, שכונות, כל מיני מקומות של ישיבות, של בני תורה, התחלפו לגמרי, אנשים אחרים לגמרי. זה מציאות, אני רואה את זה כל הזמן. אני רואה כאלה שבחרו לגור כאן, ככה הם נראים. בחרו לגור שם, ככה הם נראים. וזה העולם. נמשיך הלאה. אתם יודעים, בני אדם אומרים, שאני אגיע לשמיים, יש לי מה לענות לקדוש ברוך הוא. מה אני אגיד לו? אני אגיד לו, ריבונו של עולם, שמע, אתה לא שאלת אותי אם אתה רוצה לברוא אותי או לא. אתה בראת אותי, נכון? אני לא מעוניין לשמור מצוות. לא בשבילי, אדם לעמל יולד. בסדר, לא מעוניין בעמל הזה. אם היית שואל אותי, הייתי אומר לך, אל תברא אותי, תהרוג אותי, לא רוצה לחיות, לא רוצה לעבור את גיל בר מצווה, לא רוצה להיות אחראי על המעשים שלי, לא רוצה להיות חלל שבת, לא רוצה להיות רוצה, לא רוצה כלום. לא רוצה את הטוב, לא רוצה את הרע. אתה הכרחת אותי לחיות? אז מה אתה רוצה ממני? ספר או לא, טענה משפטית, הגיונית, או שזה שטות? מה אתם אומרים? פר או לא? לא החלטתי לבוא לזה. המגיד מדובנה. אני אגיד לך אחרי שזה. בחרתי לבוא לנשמה שלו. הנשמה רוצה לרדת לפה. המגיד מדובנה, המגיד מדובנה נתן משל נפלא על זה. תשמעו טוב. אומר, היו שני אחים שהתחתנו עם שתי אחיות. אחת מהאחיות כל היום מקללת ומצועקת וזורקת דברים, משתוללת, עצבנית, כל היום מנבלת את פיה. והשנייה, מה זה מכוערת? לא ראו כזו מכוערת מבריאת העולם ועד היום. עכשיו, שתי האחיות האלה, מכורח הנסיבות, הם לא יכלו להתחתן. האבא שלהם לא יכול היה לחתן אותם. כל פגישה שזאת הולכת, היא מתחילה להתעצבן, לדחוף, לקלה, אז אנשים נבלים, כן? והשנייה, רק רואים אותה כבר מהלובי של המלון, ישר
סליחה, זה אתה באת לפגישה? לא, לא, אני רק עובר מפה. ככה זה היה. מה החליטו? שמעו שיש שני אחים, אחד חירש ואחד עיוור. שיתחו אותם ביניהם, העיוור עם המכוערת, החירש עם המקללת, והם חיים באושר ואושר וממש משהו משהו, הרמוניה בבית. כעבור כמה שנים, הגיע רופא חשוב לעיר, זה משל של המגיד מדובנה, הוא היה גדול הדרשנים לפני 200 שנה. כעבור כמה שנים הגיע רופא מפורסם לעיר, מהר הלכו שני האחים אליו, הוא ריפא את הראשון, ריפא את השני, העיוור פתח את עיניו, והשני התחיל לשמוע. זה מזכיר לי, העיוור פתח את עיניו, יש איזה רב אחד בקריית ספר, קוראים לו הרב נרי גיאת. אני מספר לכם חוונת השם, שתלכו תבדקו אם זה אמת או לא. הוא גר בקריית ספר, איכשהו, אתם יודעים, החרדים איכשהו תמיד מתקשרים אחד עם השני, דרך החבר והדוד והשכן, איכשהו הוא הגיע אליי להתארח אצלי כמה ימים, בגלל שיש לו בן לא עלינו, יום אחד הילד שלו הפסיק לראות בעין אחת, לקחו אותו לבדיקה, מצאו שיש לו גידול בתוך העין. זה לא גידול פשוט שאפשר בניתוח קטן, זה בתוך העין, זה מסוכן, זה גם מתחבר למוח. קיצור, בעיה מאוד מאוד מסובכת. ילד כזה מתוק, ועכשיו הוא, אתם יודעים, הוא הלך לרב פירר, יש את הצדיק הזה, הרב פירר. נכון, כתבה יום חמישי לאחר. כן, איפה? כתבה? כתבה. כן, אז הרב פירר הזה בנה את עצמו בתור איש חסד, הוא גם מומחה לרפואה, הוא יודע לאיזה רופאים לשלוח, שלח אותו לפילדלפיה. יש מרכז לעיניים בפילדלפיה של גדולי המומחים, הוא שלח אותו לרופא הכי מומחה. עכשיו שהוא מתארח אצלי בשבת עם הבן שלו, רצינו קצת שמח את הילד הזה כמה ימים לפני שבת, לקחנו אותו לסבן לייקס, לאפסטייט, לשוט שם, יש שם קצת נחל כזה שזורם. הילד, תנים, קצת שמח אותו, אמריקה, וכל מיני, בקיצור, היה לו מה שנקרא the best time of his life, לילד הזה. עכשיו הגיע שבת, יושבים בשולחן שבת, יש איזה רב אחד, חברות, רב הזה אשכנזי אחד, הוא מבוגר, הוא מעל גיל 65, אני חושב. הייתי פעם חברות איתו, אז הוא גר בסביבה, הוא מדי פעם נכנס בשבת, ככה יושבים שולחן שבת, הוא מופיע. איך שהרב נכנס לשולחן, הוא מתיישב, והוא יושב מול האבא והילד, הם יושבים בצד אחד של השולחן, הוא מתיישב ממולם. הוא אומר, הוא מתחיל לדבר, והוא רואה שאנחנו שמים סוכר בתי וזה, אז הוא אומר, תדע לך, סוכר זה רעל. אמרתי לו, מה רעל? זה העולם, שותים, שמים סוכר. הוא אומר לי, תדע לך, עשו מחקר, מי שיש לו את המחלה, מחלת הסרטן, סוכר מזרז את הגדילה של התאים הסרטניים. ככה הוא אומר לי, הוא אומר, מאיפה אתה יודע את זה? לא שמעתי על זה. הוא אומר לי, אני מתפלל במניין עם הרופא עיניים, אחד מהחמישה הכי גדולים בעולם, הוא אומר לי. והוא אמר לי את זה לפני יומיים בבית הכנסת, שמי שיש לו גידול והוא אוכל סוכר, זה מזרז את הגדילה של הגידול. והוא יושב מול הילד שיש לו גידול, והוא אומר, הוא אומר שזה רע לעיניים סוכר, הוא מתחיל לתת לי דרשה על עיניים. ואני אומר, תראה איזה השגחה מדהימה. הוא בא לפה לטפל בעין של הילד שלו, וזה בא, נותן לנו, אני אומר לו, תגיד לי, אתה ידעת שהילד הזה לא רואה בעין אחת? הוא אומר לי, לא, אני לא מכיר אותם. בקיצור, סידרנו פגישה עם הרופא הזה. הלכו לרופא הזה למחרת בבית הכנסת, למניין, הרופא הסתכל על הניירות, אמר, תשמע, אתם לא צריכים אותי. נתנו לכם את הרופא מספר אחד שיש בפילדלפיה. הכי טוב, עם הציוד הכי טוב. אתה מסודר, לך לשם. בקיצור, הוא הלך לשם, אמרו לו, מעל 100,000 דולר ניתוח. הקופת חולים בארץ לא הסכימו לשלם את זה, אז הוא מסכן, חזר במפח נפש לארץ. אחרי איזה חודשיים הוא אומר, יש תקווה, הם הסכימו שאני אלך לליברפול, באנגליה, שם יש איזה טיפול, רק 30,000 דולר. ושם הם מוכנים לשלם, אם באמת זה, בסדר. הלך לליברפול, בדקו את הכל, אמרו לו, אדוני, אין תקווה. אי אפשר לסדר את העין, זהו זה, הוא צריך לחיות ככה כל החיים. טוב, אז גמרנו, אז כמה חודשים עברו, לא מזמן התחתן איזה בחור אצלנו מהישיבה בברוקלין, ובחתונה, אני בכלל לא רציתי ללכת לחתונה, אני אין לי הרבה זמן ללכת לחתונות, זה נדיר שאני הולך, אבל ההוא לא עזב, תבוא, אתה כבר בסביבה, תעצור. פתאום שמעתי שהאבא של הילד הזה יהיה שם, הוא אומר לי, תבוא, אני רוצה לספר לך סיפור. הייתי סקרן לראות מה קרה, אני הולך לשם, הוא אומר לי, תשמע טוב.
יום אחד הבן שלי אומר לי, אבא, אני גם בעין השנייה לא רואה. אני כבר לא רואה ברור איתה. מסתכל, אני לא רואה אף אחד. אז לקחתי אותו לרופא עיניים, בדקו לו את העין, אמרו לו שהוא צריך משקפיים. העין השנייה נהרסת. אז החליטו לעשות לו עדשת מגע. שים לו עדשת מגע, הוא לא צריך בשביל העין השנייה משקפיים, אז שמו לו עדשה אחת רק. תוך כדי כך שמכינים לו את העדשה, הוא חוזר כעבור כמה ימים למרכז של העיניים בארץ, הרופאה, האחות, שבאה להכניס לו את הזה, היא שמה איזה טיפות וזה, תוך כדי שדיברו איתה, היא לא שמה לב, היא שמה לו את העדשה בעין העיוורת. שמה לו את העדשה בעין העיוורת, הילד התחיל ככה לראות, אומר, אני לא מאמין, אני רואה בעין הזאת. אני רואה בעין הזאת. יותר משנה הוא לא ראה כלום בעין הזאת. התחיל אבא שלו, הוא מספר, כולם באו ויודעים, אמרתי להם כבר שהוא עיוור בעין אחת, וכולם שם עמומים, איזו התרגשות. הוא אומר, עשו לו עדשה, הוא רואה חלק. גדולי הרופאים בעולם, עדשה של $2, שמו לו בעין, התחיל לראות. שהגרש בחור רואה, רוצה, תכניס לו אגוזים לתוך העין, הוא יראה. זה מה שאמר רבי חנינה בן דוסה, מי שאמר לשמן שידלוק, יאמר לחומץ שידלוק. בקיצור, הרופא בא וריפא את העיוור, ריפא את החירש. איך שהגיעו הביתה, הוא שומע צעקות כללות, הוא אומר, מה, בשכונה שלי גרה כזו אישה שמקללת? הוא אומר, החירש. חשכו עיניו, היא רואה אותו, היא צועקת לו מלמעלה, היה מנובל. אומר, למה, מה, זה את אשתי, את ככה מקללת, ככה כל... אומר, לא, מה, אני כבר 5 שנים לא הפסקתי לקלל אותך רגע. איך אתה עכשיו שומע פתאום? אבל הייתי אצל הרופא, פתח לי את האוזניים. תוך 10 שעות, סידר לגט, נתן לגט, נגמר. בא השני, ראה את אשתו, איך היא נראית, אמר, עדיף למות רווק, לא רוצה להתחתן איתך, אז בי, קחי גט, נגמר הסיפור. עכשיו שניהם נשארו רווקים, החליטו לטבוע את הרופא, הרסת לנו את החיים. לקחו את הרופא לדין תורה, תובעים אותו, אומר, תראה, בן לי אישה, עזבתי את הבית, כל החיים שלי נהרסו. אשתי הייתה עשירה, היה לי בית, עכשיו אין לי כלום. אנחנו תובעים אותך. אז השופט אומר לו, לעיוור, לרופא, תראה, יש כאן בעיה. מצד אחד אתה לא אשם, אתה התכוונת לטוב. מצד שני, אתה לא יכול להתעלם שנהרסו להם החיים. אז אני, יש לי רעיון איזה עונש ניתן לך. אתה פשוט מאוד חייב לקחת אותם חזרה למרפאה שלך ולהחזיר אותם למצבם הקודם. אז הם התחילו לצעוק לשופט, מה זה, איזה שופט אתה, מה זה, זה חכמי חלם זה. מה, יחזיר אותי להיות עיוור? תהרוג אותי, אני לא מסכים. אז אמר להם השופט, אם ככה הוא פטור מלשלם, לך. זה המשל, ומה הנמשל? אדם כל החיים שלו אומר, מה, אני, הקדוש ברוך הוא שאל אותי אם לברוא אותי, מה, אני רוצה בכלל להיות פה? מה, הוא שם אותי פה, הוא מכריח אותי עכשיו להיות צדיק? לא רוצה, עזוב אותי. אבל שבאים אומרים לו, בוא נחזיר אותך ללפני, שיגידו לאדם, בוא נהרוג אותך, יאללה, תכונן, הורגים אותך, לא, מתחנן, לא, אל תהרוג אותי, אני אוהב את החיים, אוהב את אשתי, אוהב את הבית, אוהב את הכדורגל, הוא לא רוצה למות. זה מה שאתה כשבוכו יגיד לאדם. מהרגע שנולדת כל כך הרבה אהבת את העולם הזה, כל הזמן אוכל ובגדים ודברים ונסיעות וטיולים וכל כך מאושר ושמח. מה אתה בא אומר לי, חבל שבראת אותי? על מי אתה בא לעבוד? אי אפשר לא לברוח מהמציאות. כתוב, אנשים, רוב האנשים, לדעתי, זו דעתי, אחד הסיבות שאנשים פוחדים להיות צדיקים, זה הם פוחדים שזה יעלה להם כסף. צריך לסגור את החנות בשבת. זה הפסד רציני. יש לו כמה חנויות, הם עובדות בשבת, יש הרבה ביזנס, אז זה קשה לו. למשל, הוא גונב בביזנס, אז עכשיו מה, הוא יפסיק לרמות את הלקוחות שלו, הוא עושה מיליונים רק מהגנבות. אז זה בעיה נוספת. בעיה שלישית, הוא מלווה בריבית, הוא מחייב ריבית מיהודים, עכשיו הוא צריך לסגור את כל הביזנס שלו. הוא בוגד באשתו, אז עכשיו הוא צריך להיות צדיק, איזה מין חיים יהיו לו. כל אדם יש משהו שמפחיד אותו, בדרך כלל זה קשור לכסף. יש איזה אני אחד שלא היה לו מה לאכול.
אז הוא חיפש מה לאכול, ראה איזה בית יפה, דפק בדלת, פתח לו איזה יהודי את הדלת, אומר לו, סליחה, אני מאוד רעב, אתה יכול לתת לי איזה פרוסת לחם לאכול? משהו לאכול. לא ביקש כסף, רוצה לאכול. אומר לו העשיר, בטח שאני אתן לך לאכול. אבל אצלנו לא נותנים שום דבר בחינם. אתה רוצה לאכול? בוא אצלי למטה כאן לגרל, יש שם בלגן גדול, קופסאות, אבק, מדפים, תעבוד כמו שצריך, סדר שם את הכל, ואז אנחנו ניתן לך ארוחה. אני אין לו ברירה, הוא כבר גובע, עבד שם 3 שעות, ערק את עצמו, גמר, סידר אותם בגרש, פרפקט. אמר לו השיר, אוקיי, עכשיו אתה רוצה לאכול? אין בעיה, אתה רואה את הדירה ממול? תעבור את הכביש, כנס בפנים, אתה לא צריך לדפוק בדלת, תפתח את הדלת, כנס, תראה, יש שם צלחות מוכנות, אוכל, אורז, עופות, תאכל, תרגיש בנוח, כמה שאתה רוצה תאכל. אני מבסוט, עובר את הכביש, נכנס, רואה שולחן ארוך, שתייה, שותה, אוכל, קפה לקינוח, אך, אומר עכשיו 3 ימים יש לי שקט, פיצצתי את הבטן טוב. הוא קם, עומד לצאת מהדלת, מקומה שנייה צועק לו זה אחד, תגיד, אתה לא מתבייש? אומר לו, מה קרה? עוד לא ראיתי מימי כפוי טובה כמוך. נכנס אצלנו פה, אוכל, זולל כמו 20 אנשים, קם והולך ולא אומר תודה אפילו. אומר לו, אתה אומר לי שאני חוצפן, כפוי טובה? עבדתי כמו עבד 3 שעות בשביל הארוחה המסריחה הזאת שלך. מה אני עוד צריך להגיד לך תודה? עבדתי בשביל זה. אומר לו, עבדת בשביל זה? מי בכלל מכיר אותך עבדת בשביל זה? עכשיו נתנו לך ארוחה פה בחינם. הוא אומר, מה פתאום, איזה חינם? 3 שעות עבדתי שם ממול. תראה את הידיים שלי. אומר לו, גם עליך עבדו. אומר, מה, אתה לא יודע, זה בית תמחוי פה לעניים. כל עני שאין לו מה לאכול, בא לפה, נכנס, נותנים לו לאכול בחינם. אומר לו, אז מי זה שם שהביד אותי? אומר לו, אחד שניצל אותך, ידע שיש כאן אוכל בחינם, נתן לך לעבוד אצלו, ועכשיו באת לפה, ואני נותן לך את האוכל. הוא לא קשור לאוכל הזה, הוא לא שילם בשביל האוכל. זה המשל, מה הנמשל? מה הנמשל פה? אדם חושב שכמה שהוא יעבוד יותר, הוא ירוויח יותר. זה מה שאנשים חושבים. בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא נותן את הפרנסה. זה כולם יודעים. אני לא יודע אם יש חילוני שחושב שהפרנסה באה רק ממנו. כולם מתפללים להשם, תעזור לי שהעסקה תצא, תעזור לי שאני לא אפסיד, שאם איזה מישהו עכשיו מתקשר רוצה לבטל את העסקה, הוא אומר, יא אלוקים, רחם עליי, תעזור. אנשים מדברים, אפילו חילונים. אבל גם אלה שמאמינים שהקדוש ברוך הוא נותן את הפרנסה, לפעמים הם חושבים על לפחות 50% בא ממני. 80% בא ממני, 90% בא ממני, אפילו 10% בא ממני. בלוף אחד גדול. כל הפרנסה היא אך ורק מהקדוש ברוך הוא. בראש השנה הקדוש ברוך הוא כותב כמה כסף הוא רוצה שתרוויח. אבל הקדוש ברוך הוא קובע לך 2 דברים, כמה תרוויח וכמה גם תפסיד. כמה תרוויח זה לא מספיק. אם תרוויח 1,000,000 ותפסיד 1,500,000, מה, אתה יותר עני מהומלס. עוד גדלו לך החובות, הרווחת $1,000,000, אבל הפסדת 1,500,000. פה ניתוח, שם תאונה, פה בעיה, פה טיפול הילד בבית חולים, פה היית צריך, אני יודע, נפל לך הבית. חסר את הבעיות לעשירים, לפעמים מפסידים הרבה כסף. אומרת התורה, אני נותן לכם את הארץ, בתים מלאים כל טוב אשר לא אתה בנית. שדות וכרמים אשר לא אתה נתת. בורות אשר לא חצבת. שומעים? ואכלת ושבעת. מה השורה הבאה? זאת אומרת, הבית שלך מלא בכל טוב, הכל ממני. הבאר שלך מלאה במים, מים בוקעים, זה ממני. יש לך זיתים, כרמים, תפוזים, כל מה שיש לך, ממני. ומה המטרה של כל זה? תאכל, תהיה שבע, תהיה שמח, מה שנקרא חופשי. אני מאושר בשבילך. מה השורה הבאה? ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. אל תשכח אף פעם, היית עבד בזוי, שחררתי אותך ממצרים על תנאי שתהיה יהודי כשר. בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים
אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התואבות האלה עשו הגויים האלו והקוץ בם. מה זה והקוץ בם? קץ. ירדו לי מהעיניים, נמאס לי מהם. ככה כתוב, פסוק מפורש. והקוץ בם, קצתי בהם. כמו שאב אומר לבנו לא, עלי, לא עלינו, קצתי בך כבר, ירדת לי, עזוב אותי, לך. לך, תעשה מה שאתה רוצה. מה ההמשך של התורה? באותו עמוד מה כתוב? וזכרת כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. מה התורה אומרת? פן תאמר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. תיזהר לא לחשוב אפילו, להגיד שכל מה שיש לך, גרגיר אחד זה בזכותך. בן אדם שאומר לאשתו, ראית איזה עסקה עשיתי? ראית איזה גאון אני, איזה עורך דין מצליח? ראית איזה הפיצה שלי הכי טובה בעולם? תראי איזה מסעדה פתחתי. כל הדברים האלו, זה כל זה, יש בזה סוג של כפירה נגד הבורא, כי באמת הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכל לאדם הזה. ומה הקדוש ברוך הוא אומר לו? תהנה מזה, זה שלך, נתתי לך. רק מה? שלא תאמר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. הכישרון שלי והכוח שלי והעבודה הקשה שלי עשה לי את החיל הזה. למה? הפוך. השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. זאת אומרת, הדברים הם ברורים ופשוטים. זה המשל שנתתי. מה הנמשל? אדם בא עכשיו, רוצה להיות צדיק, ללמוד תורה, לעשות מצוות, להתנדב, לעזור לעניים, לעזור למסכנים. אין לו הרבה זמן לעבוד. אין הרבה זמן. הוא צריך ללמוד תורה כמה שעות. נגיד, רוצה ללכת לתת הרצאה, זה עוד כמה שעות. הוא נוסע, או מדבר שעתיים, חוזר. כל זה חצי יום הלך כבר. זה נוקח הרבה זמן. זה בא על חשבון עבודה. אחר כך הוא צריך ללמוד עם הילדים שלו תורה, אז זה בא על חשבון עבודה. הוא מביא אורחים, אז צריכים לעבוד, להתכונן. זה לוקח זמן. בקיצור, להיות דתי עולה כסף. התואר הקדוש ברוך הוא אומר, שמע טוב, הבית תמחוי שלי פתוח, free of charge, 24 שעות ביממה, כל השנה. יש שתי דרכים, דרך אחת כנף ישר, שב תאכל, תגיד תודה לבעל הבית ונגמר. דרך השנייה, תלך לרמאי הזה ממול, שייתן לך לעבוד בגראז', בסוף תלך לאותו מקום שבמילא היית מקבל. זה המשל של החיים, הנמשל של החיים. יש אנשים חושבים, כמה שאני אעבוד יותר קשה, יהיה לי יותר כסף, כי אני הולך, משקיע, מתאמץ, מה פתאום? תתחזק באמונה, תתחזק בביטחון בהשם, תהיה רגוע, תפסיק לרמות, לגנוב, תפסיק לחלל שבת, תתפלל לקדוש ברוך הוא, ותראה שתוך כמה חודשים, אחרי שתעמוד בכמה ניסיונות, אתה נכנס לאיזה מצלול, והקדוש ברוך הוא דואג לכולם. ועובדה, אומרים בברכת המזון, נער הייתי גם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרוע מבקש לחם. סופו של דבר, כולם יש להם מה לאכול, רק אדם אין לו ביטחון. כתוב, נותן ליעף כוח, ולאין עונים עוצמה ירבה. נותן ליעף כוח, אחד שהוא עייף, כל הזמן הקדוש ברוך הוא נותן לו כוח, בכל זאת לקום מהכורסה, בכל זאת לקום מהמיטה, אפילו שבקושי ישן, בכל זאת נותן לו כוח. מה זה ולאין עונים עוצמה ירבה? אתם שמעתם את הביטוי חסר עונים? חסר עונים פירושו helpless, גמרנו, לא יכול לזוז. אין לי מה לעשות, עבוד. המטוס ימריא כבר, מה יכול לעשות? יעוף עכשיו? זהו, נתקע, הלך היום. זה נקרא לאין עונים, אדם שהוא כבר מה שנקרא התייאש, גמור, עוצמה ירבה, עוד יותר עוזר. כמה שאדם יותר זקוק לקדוש ברוך הוא, יותר לקדוש ברוך הוא בא. זה מה שכתוב, אלוקים יבקש את הנרדף. יש אדם שכל החברה רודפת אחריו. הוא מה שנקרא פיוג'יטיב. נמלט מהחוק, רץ, מתחבא פה, כולם אחריו. הקדוש ברוך הוא רואה אין אחד שמוכן לעזור לו, אני אעזור לו. למה? זה לא פייר. אחד לא רוצה לעזור לו. אותו דבר בסנהדרין. 71 חכמים יושבים לדון אדם על דיני נפשות. אם כל ה-71 קבעו פה אחד שהוא רוצח וצריכים להוציא אותו להורג, משחררים אותו. לא נוגעים בו. אומר הקדוש ברוך הוא, מתוך 71 חכמים, אחד לא מצא עליו נקודה זכות, משהו פה מסריח. לא יכול להיות כזה דבר. מישהו היה חייב למצוא עליו משהו, אף אחד לא מצא, עזבו אותו.
אבל אם יש 50 נגד 21, כן, זה הדין, אחרי רבים להטות. אנחנו תמיד אומרים ישועת השם כערף עין. מה זה כערף עין? שאדם ממצמץ. כמה פעמים בדקה אדם ממצמץ? לפחות 10 פעמים. כל כמה שניות ממצמץ, 4-5 שניות, בלי להרגיש. העיניים של האדם נעצמות כל כמה שניות, מנקה את האישונים, מנקה, נותן לאדם ראייה יותר ברורה, גם השריר נח קצת. השנייה, החצי שנייה הזאת שהשריר נופל, הוא נח, מקבל כוח. נח כמו, כן, כמו כל שריר. אם אתה מחזיק משהו, אחרי כמה דקות מתעייפת לך היד, אתה מניח אותה דקה, עוד פעם 10 דקות, דקה 10 לנצח אתה יכול. כל עוד אתה תנוח, אתה תמיד מתחדש. מה זה ישועת השם כערף עין? הרמז פה הוא, העין לאט לאט נעצמת עד שלא רואים כלום. שלא רואים כלום, שהכל חושך גמור. הקדוש ברוך הוא מתחיל לעזור לאדם. אין כבר זה, גם אין על מי לתלות. אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. גמרנו, חושך, כערף עין, עין סגורה גמורה. חושך גמור, הקדוש ברוך הוא מתחיל לעזור לאדם. אב אחד רצה ללמד את הבן שלו מוסר. שואל אותו, בני, מה ההבדל בין מים קרים קרח לחטא? הילד לא הבין מה שייך מים לחטא. אומר לו, מה זו השאלה הזאת? הוא אומר, תחשוב, אדם עושה חטא, אדם עכשיו נפל בתוך מים קרח, בבניאס, נפל בפנים, כולו רועד. מה ההבדל? הילד חושב, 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 אין לו תשובה. אומר לו, לא יודע, אני לא רואה שום קשר ביניהם. אומר לו, אבא, תשמע טוב. אומר לו, תשמע טוב. כשאדם נופל במים, הוא צועק, וואו, כי זה קר. אחרי זה מוציאים אותו מהמים, נותנים לו מגבת חמה, אז הוא אומר, נרגע. התחיל באו, נגמר באה. כשאדם עושה חטא, הוא נהנה מהעבירה, אז הוא עושה, אחר כך הוא יעשה, הבנת את ההבדל, אומר לו, עדיף קודם כל להגיד, אחר כך, אם אתה תגיד קודם כל אחרי זה אתה תגיד הרבה, זה המשל, הנמשל ברור, מי שצוחק היום, חס וחלילה עלו לפקוט מחר, כן? אלה שמקבלים קרדיט קארד, יוצאים למסע קניות. פעמים שנים לוקח לשלם על השעתיים הנאה. היא מדדה את הבגד, 50 פעם מול המראה, סופו של דבר, חביבי, צריכים גם לשלם. עם ריבית והצמדה. תראו, איך אדם נמדד אם הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא? אדם ששומע בקול השם זה לא ראיה שהוא אוהב אותו. גם ילד ששומע לאבא שלו זה לא ראיה שהוא אוהב אותו. אולי אבא תקיף, אבא מכה, אבא מעניש, אבא לא ייתן לי כלום אם אני לא אשמע בקולו. לא משתלם לי להתעסק עם האבא שלי, הוא פנאט. אבל במה נמדד הילד שהוא אוהב את אביו? בדברים שהוא לא חייב לעשות. כשהאבא בא הביתה ורואה, אני לא ביקשתי ממנו ללכת לשאוב עכשיו את הלכלוך באוטו. אבל אני רואה שהילד שם עשה את זה על דעת עצמו. מה אני רואה מזה? שבאמת הילד עושה דברים כיוון שהוא אוהב, הוא רוצה למצוא חן בעיני אביו. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ועלהו לעולה על אחד הערים אשר הרקע. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך תשחט את בנך. אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לאחת מכן, לכי תשחטי את בנך, היית יכולה להגיד לו לא? מי יכול להגיד לקדוש ברוך הוא לא? הקדוש ברוך הוא בא אומר לערבי, קח את הילד שלך תהרוג אותו. בא אומר לגוי, קח את הבן שלך תהרוג אותו. והוא יגיד, כן אדוני. זה מה שאתה רוצה, בסדר. אולי הוא יאכל את הלב, אולי הוא יפקה בזמן שהוא עושה את זה. אבל הוא יודע, אם השם לא מתעסקים, אני לא יעשה, הוא יעשה. חייב לעשות, אין ברירה. אז זה לא מראה שאתה צדיק. זה לא מראה שאתה צדיק. על מה הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אחרי שהוא עשה את זה? אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. עכשיו אני יודע שאתה באמת צדיק אמיתי. זהו, הוכחת לי. למה? על זה שכתוב וישכם אברהם בבוקר. אומרים לך מחר, קח את הבן שלך להר המוריה, לך שחט אותו. לא אמרו לך בארבע בבוקר. תלך בשמונה בערב, לפני השקיעה. מחר זה כל היום, עד שבע, שמונה בערב, היום עוד ארוך. אדם אחר מה היה עושה? קם בבוקר,
מעביר את היום עם הבן שלו, יושב איתו בגינה, אוכלים, מתחבקים, מתנשקים, כותבים דברים, מצלם אותו, לא יודע, כן? רק בדקה האחרונה של היום שוחט אותו. עוד 10 שניות שקיעה, שוחט אותו. לפחות היה לי עוד יום איתו, כן? מה עושה אברהם אבינו? רץ על הבוקר, 4 בבוקר, להשכם אברהם בבוקר, להחבוש את חמורו. מה אתה ממהר? השם ציווה אותי, I can't wait. אני כבר לא יכול לבצע את המצווה. זה מה שנקרא זריזים מקדימים למצוות. לא מבזבזים רגע. בזה האדם נמדד, בדברים שהוא לא חייב. בדברים שהוא חייב, זה לא כל כך פונקציה. מה שהאדם הוא לא חייב, זה מראה שהאדם באמת אוהב את הקדוש ברוך הוא. שלמה המלך אומר משפט מאוד מעניין, תשמעו. איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. איוולת אדם, הטיפשות של האדם, גורמת לו לסלף את הדרך שלו. כל הזמן הוא מנחם את עצמו, אני צדיק, אני בסדר, אני לא מעשן, לא משחק סנוקר, לא גונב, אני צדיק. 1,000 פעם כבר שמעתי את זה עד היום. מה אתה מדבר? אל תגזים, אני צדיק אני, מה? אני דתי בלב. מה נעשה? בתורה כתוב, ועשיתם אותם, אם אין עשייה אין כלום. אתה לא עושה, אתה לא דתי. מי שעושה, הוא שומע בכל השם. אם הוא לא עושה, זה לא משנה מה יש לו בראש. יש אנשים, הם מתקתקים במחשב, נגיד איזה עבודה לאוניברסיטה. חודש ימים הוא מתקתק במחשב. המחשב דלו כל הזמן, כל יום הוא בא, כותב עוד כמה עמודים. בסוף מה צריכים לעשות? ללחוץ סנד. לשלוח את זה לפרופסור, סנד. אם הוא לא שלח סנד וקיבלת מחשב, מה קרה? הכל הלך לעזאזל. זה נקרא דתי בלב. תקתק, תקתק, תקתק. במחשבות שלו יש לו הרבה רצונות. במעשים, שום דבר. התורה כתוב, ועשיתם אותם. ותעשה, ועשיתם, ועשית. הכל בלשון עשייה. אומר שלמה, איוולת אדם תסלף דרכו. כל הזמן בדרכים הכלכלות. ומה הכי גרוע? מה בסוף הוא אומר? ועל השם יזעף ליבו. בא הביתה צועק, למה זה מגיע לנו? איפה הצדק? מה עוד השם רוצה? מה, אין לי כיפה, אין לי זקן, מה הוא רוצה? רק יראו לו את הסרט של היום יום שלו, הוא יגיד, וואו, איך אני בכלל נצייץ. עכשיו מראים לו מה הוא עושה יום יום לאדם הזה. כמה הוא פוגע באנשים, כמה הוא מעליב אנשים, כמה הוא מרמה לקוחות, כמה הוא מרמה את אשתו, כמה הוא אבא לא טוב, כמה הוא, איזה רשימה, רק הוא רואה את הרשימה שיוצא מהפרינטר שלו, אומר, סליחה, סליחה, שבכלל צייצתי, סליחה. בעולם הזה אפשר לבלף, שמגיעים לשם, כל האמת יוצאת לאור. למשל, יש אדם, הוא קיבל הזמנה מהחבר הכי טוב שלו שמתחתן. הוא אומר לאשתו, זיווה, אנחנו לא הולכים לחתונה הזאת. אומרת לו, משה, השתגעת? זה החבר שלך מילדות. 20 פעם הוא בא לשמחות שלנו, חיתנו זה, עשינו יש. כל פעם שהוא בא, בר מצווה, ברית, הביא לנו את המתנות הכי יפות. איך לא תלך? אומר לה, זו בדיוק הסיבה שאני לא הולך. מה? כל המתנות שהוא הביא לי כל השנים, בגלל זה אני לא הולך. אומרת לו, מה? אומר, את יודעת, מצבנו הכלכלי, אין לנו דולר. אנחנו במינוסים, אין לי אני. הוא כל פעם שבא הביא $1,000, הביא $500, מתנות, הביא לנו, קנה לילד אופניים, קנה לנו חליפות. עכשיו, מה אני אלך? אני אביא לו $40, $30, אני גם את זה בקושי יש לי לתת לו. עדיף לי להגיד לו, משה, אני תקוע ב-highway, לא יודע, פנצ'רים, יחתכו לי הצמיגים, להמציא משהו, העיקר לא לבוא. איך אני אבוא בידיים ריקות? זה מה שכתוב בתורה. בעלותך לראות את השם אלוקיך. מה כתוב? לא תראה פניו ריקם. אל תבוא בידיים ריקות, תיזהר. אוי לך מיום הדין. שתגיע, תדאג טוב שיש לך צדה לדרך. מה הצדה? תורה ומעשים טובים. תורה וגמילות חסדים, צניעות. דרך ארץ, בת מלך, לבושה כמו צדקת, לא לבושה כמו איזה דוגמנית מפורטו ריקו. שזה לא באתי, הבאתי אותך לעולם. את בת שלי, היא שתהיה מה שהיא, מה יש לה? יש לה תורה, יש לה אמת, מה יש לה?
יש שלוש מדרגות בעולם, יש בעלי חיים, יש גויים ויש יהודים. התורה כותבת מפורש. ואתם יודעים מה מרגיז אותי הכי הרבה? אם אני אראה לכם כמה אימיילים גויים שולחים לי, שהם מודים שאתם זה ככה ואנחנו זה ככה. הם שולחים לי, הגויים. אבל כשאני אומר את זה ליהודים, הם נפגעים. למה אתה כזה גזען? אז אני עונה להם, אני פשוט קורא מה שכתוב בתורה. אם אני הייתי ממציא את זה שאנחנו יותר טובים מהם, אתם צודקים, מה זה היטלר, מה זה אני, זה הכל אותו רעיון. אבל אם היצרן כותב זה מרצדס 500, זה מרצדס 300, זה 100,000 דולר, זה 30,000 דולר. מישהו מתווכח עם מרצדס? מה אתה רוצה? היצרן אמר, אתה א' זה ב', נגמר הוויכוח. וב' לא צריך להיפגע שהוא ב', ככה יצרן. אותו דבר גבר ואישה. האישה נבראה מתוך הגבר. להראות לה שהיא נבראה עבור הגבר. שלא תחשוב שהיא הבוס. אז היא נפגעת מזה. מה את נפגעת? זה התפקיד שלך בבריאה. יש יהודי רגיל, יש כהן. כהן הוא מעל. תארו לכם שאני אפגע עכשיו שהכהן בבית המקדש ואני לא. מה זה? זה התפקיד שלו. ואני לא נכנס לבית המקדש. אני פחות ממנו. מה צריך להיפגע? אני לא מבין. אתם יודעים למה נפגעים? אגו. אגו, אגו. הכל מתחיל ונגמר בגאווה ובאגו ובורות וטיפשות וכל שאר הדברים. את האהבה והקנאה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אלה שלושת הדברים. תאוות, קנאה, צרות עין והכבוד. ראית איפה הושיבו אותנו בחתונה? החצוף הזה... 20 שנה אני הולך בשמחות שלו, ראית איפה הושיב אותנו בחתונה? עם הגב לתזמורת. אני איתו גמרתי. איציק, תירגע, זה אחיך, זה משפחה. משפחה? גמרנו, תזערי לא להזמין אותם ליום הולדת של, לא יודע, של מי, של אבי. ככה זה מתחיל. בסוף ירצחו אחד את השני. בסוף אף אחד לא יזכור שזה התחיל בגלל שהכיסא שלו היה עם הגב לתזמורת. בזה זה מתחיל. לשון הרע, מריבות, הבני דודים רבים, משפחה נקרעת, ההורים מתים מצער, על מה? על מה? פגעו בו. אמרו לו, איזה מכונית יפה קנית. ראית? עין הרע. עורך דין אחד נכנס למשרד ביום הראשון, תשמעו טוב. עורך דין נכנס למשרד, ניתן לכם קצת לצחוק. העורך דין הזה נכנס למשרד, זה היום הראשון שלו שהוא נכנס למשרד. בא לו קליינט, הוא שעה במשרד, מגיע קליינט. הקליינט יושב ממולו, עכשיו העורך דין, הוא רוצה להראות שהוא ביזי, לעשות רושם על הקליינט, אז הוא מרים את הטלפון, או, יש, שלחת את המיליון דולר, עשית כבר את הווייר? כי אני בדק היום החשבון, עוד לא ראיתי שזה הגיע. אוקיי, אני אתקשר אליך מחר. כן, דיברתי עם המזכירה שלי, היא נתנה לך את הפרטים, כן, העסקה, מחר אנחנו בבית משפט, השופט יתקשר אליי, הוא נותן חצי שעה דיבורים וזה, ועוד פעם הוא עכשיו אומר רק שנייה, טק, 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 תדאג שמחר ככה ויש לי טיסה, דאגת לי לכרטיס בפרסט קלאס, שעה נותן ככה הצגה לקליין, אחרי שהוא ניתק, אומר, סליחה אדוני על העיכוב, עכשיו התפניתי אליך, כן בבקשה. אומר לו, לא, אני פשוט הטכנאי של בזק, באתי לחבר לך את הטלפונים. ככה האדם נראה ביום הדין. ב-70 שנה נותן נאומים, מצגות, עכשיו הוא אומר לו, שמעתי, בסדר? עכשיו מתחילים להיכנס למציאות. יש איזה קושי אחד, בא לרופא, אומר לו לרופא, דוקטור, אני כואבת לי הבטן כבר יומיים, אני לא יודע מה קורה. אומר לו הרופא, אוקיי, תתפשט, תעמוד פה בפינה על ארבע, ככה, תעמוד על הברכיים, תעמוד פה כמה שניות, לא מסתכל עליו ככה הרופא, אומר לו, אוקיי, קום, קום מפה, בוא לפינה הזאת של החדר, תעמוד פה. הוא ככה בודק אותו, מסתכל, אומר לו, אוקיי, תתלבש. אז הוא מתלבש, אומר לו, דוקטור, אבל אתה לא בדקת אותי. אני באתי, כואבת לי הבטן. אומר לו, לא, לא, בסדר. אומר לו, למה המתת אותי בפינה על ארבע והמתת אותי? בשביל מה הורדתי את הבגדים?
אומר לו, לא, אני עומד לקנות שולחן שחור, ואני לא ידעתי באיזה פינה לשים את זה, אז רציתי לראות איך זה ייראה. זה לא יפה. ככה הרופא אומר לו. אבל סתם בדיחות כמובן. יש אחד בשבט אינדיאני, הוא יש לו עצירות. הראש של השבט יש לו עצירות, אז הוא שולח איזה אחד החיילים לרופא. אז הוא אומר לו, ביג צ'יף, נו דודו. אומר לו. אז הוא אומר לו, אוקיי, we'll take care of big chief. בא, נותן לו תרופות, ככה, וזה אומר לו, תן את זה לצ'יף. הוא הולך לצ'יף, הוא חוזר אחרי שעתיים, הוא אומר, ביג צ'יף, נו דודו. נותן לו עוד יותר, שולח אותו, הוא חוזר עוד פעם, ביג צ'יף. נותן לו, אומר, אני אראה לו עכשיו מה זה. לקח ככה חבילה של התווים וזה, שם אותם. הוא אומר לו, give it to chief. אחרי שעה הוא חוזר, אומר לו, נו, אומר לו, ביג דודו, נו צ'יף. גמרנו, הלך הצ'יף. טוב, הלאה. בקיצור, תשמעו טוב. אמר דוד המלך, ואני קרבת אלוקים טוב לי. מה זה ואני קרבת אלוקים טוב לי? יש לי ארמון, יש לי נשים, יש לי כסף, יש לי משרתים, יש לי הכל. מה רק מעניין אותי? טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. זה מה שמעניין אותי. ואני קרבת, מה התכלית של האדם בחיים? קרבת אלוקים. והתורה אומרת, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אתה רוצה להיות חי? תהיה דבוק בי. ושמרתם את מצוותיי ועשיתם אותם למען תחיו. מה זאת אומרת למען תחיו? מה, אני לא חי? אחד שלא שומר, לא חי? התורה אומרת, אם אתה רוצה לחיות, תעשה א', ב', ג', למען תחיה. למה? זאת אומרת שבעיני השם, אחד שלא שומר מצוות ומנותק ממנו, אין ביניהם יחס, קשר, הוא מת. ואם יש לכם ספק על מה שאני אומר, הפסוק אומר ככה, חי השם, הקדוש ברוך הוא נשבע בשמו, כי לא אחפוץ במות המת. אני לא מעוניין להמית את המת, כי אם בשובו מדרכו הרעב החי, זה מה שאני רוצה, שיחזור מהפשעים שלו נגדי, מהעבירות שלו, כדי שיחיה. מה, אבל הוא חי, מה זאת אומרת כדי שיחיה? לא אחפוץ במות המת. איך אפשר להמית מת? מי שמת, אפשר להמית אותו? אני לא חפץ להמית את המת. מה אתה רוצה? אני שמעתי את המשפט הזה פעם ראשונה, התעלפתי. הרגשתי שהאדם לא זורם לי באצבעות. האדם שמנותק מהשם, נוסע בשבת, מעשן סיגריה, רואה כדורגל בשבת, מה עשה? בגדיל, מה עשה? לא רצח, לא שדד, לא אנס, לא עיקה אף אחד. שם, מסכן, רוכל הרתיח, רואה כדורגל. הוא עבר על עבירה חמורה בתורה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. הדליק אש עכשיו, הדליק חשמל זה אש, הדליק סיגריה זה אש, הדליק את הטלפון זה אש, הדליק את האור זה אש, מניע את המכונית זה מיליון סיגריות בדקה, המנוע של המכונית. לא תבערו אש בכל מושבותיכם. למה? זה לא משנה בכלל למה. אתה צריך לדעת את הסיבות של הבורא? זה מה שאמרו לך. ויש בצידו עונש קשה מאוד. אם אתה לא רוצה לעשות את זה בגלל שהשם אמר שזה חמור מאוד, תעשה את זה בגלל שאכפת לך מהעתיד של עצמך. בסדר, לא בשביל השם. השם, אני לא עושה את זה בשבילך. אם היה תלוי בי, הייתי עושה לך דווקא נגד, אבל אני מפחד ממך. כי אני יודע שאתה כותב שיהיה עונש, זה בטוח, זה לא חוכמות. אין פה משחקים. לכן אני אוהב את עצמי. ככה מתחילים, כתוב, מתוך שלא לשמה, בא לשמה. הוא עושה את המצווה לא לשם שמיים. הוא לא עושה את זה לשם שמיים. למה הוא עושה את זה? כמו שאמרתי לכם. או שהוא רוצה כבוד, או שהוא רוצה שיחשבו שהוא דתי. נגיד, יש לו חנות, אז הוא שם כיפה. בבני ברק. למה? החרדים לא יקנו ממנו. אז הוא כל היום הולך עם כיפה. אני מכיר אחד כזה. איך שהוא מגיע הביתה, הוא מוריד את הכיפה. שלא יראו אותו ברחוב בטעות. למה? כי אם הוא ילך לחנות בלי כיפה, תוך דקה אף קליינט לא ייכנס. אבל האדם הזה מתוך שעשה את זה, בסוף נהיה דתי. התחיל כבר להתחבר איתו, דיברו איתו הדתיים, והוא ראה שהם שואלים אותו שאלות, והוא לא יודע את התשובות, אז מתחילים לחשוד, אז הוא התחיל ללמוד, התחיל לשאול שאלות, לאט לאט נהיה רב. מתוך שלא לשמה בא לשמה.
פרסי אחד, גוי. בזמן הגמרא היו שני רבנים גדולים, קראו להם רב ושמואל. רב ושמואל, זה היה השמות שלהם. בא פרסי אחד, אומר לו לרב, תלמד אותי בבקשה א' ב'. אומר לו רב, אוקיי, הנה, זה א', תגיד א'. אומר, מי אמר שזה א'? הוא כותב לו ב', אומר, טוב, תגיד ב'. אומר, מי אמר שזה ב'? אומר לו, הו, לך, לך, עזוב אותי. שלח אותו. הוא בא לחברותה שלו שמואל, אומר לו, תלמד אותי א' ב'. הוא כותב לו א'. אומר, תגיד א'. אומר לו, מי אמר שזה א'? כותב לו ב', אומר, מי אמר שזה ב'? שמואל תפס את האוזן שלו, סיבב לו את האוזן בשיא הכוח. הוא צועק, איי, האוזן שלי, האוזן! הוא צועק לו, מי אמר שזה אוזן? ככה, סובב, מי אמר שזה אוזן? אז לא, האוזן! אני לא נוגע באוזן, זה לא האוזן, זה מי... ככה הוא צועק לו, אומר לו, אתה הבנת? כולם יודעים שזה אוזן, כולם יודעים שזה א', לך לעזאזל. מה אתה כולך בלוף? מי אמר שחשמל זה אש? תוכיח לי, מה, התורה אמרה, אני לא מאשן בשבת. מי אמר שחשמל זה אש? בוא נעשה הסכם. נושיב אותך דקה על המנורה, אם תעלה באש, אני צודק. אם לא, אני לוקח אותך למקדונלד בשבת, קונה לך חזיר, ואני ואתה אוכלים את זה עם רוטב גבינה. איך אני איתך? למה? עד מתי נחיה בשקר? תוכיח לי שזה אש, תוכיח לי שזה ככה. מה אכפת לקרש ברחו אם חותכים את הנייר טואלט? מה אכפת לו זה? מה אכפת לו זה? למדת תורה פעם בחיים שלך? למדת, חודש תורה למדת? הרבנים 70 שנה לומדים מהבוקר עד הלילה מסביב לשעון. בלי הפסקה. אמר לך הרב, ככה הדין. אתה לא למדת. תאר לך שאתה בא למנתח מוח ומתחיל להגיד לו איך לעשות, מה לעשות, תוכיח לי שזה המוח. אתה לא מבין. כשאתה בא לרופא אומר לך כך כדורים, כן אדוני. כשאתה בא לרב אומר אל תעשה ככה, מתחיל חקירות, תוכיח, מי אמר, למה? לקחת כדורים אין יצר הרע. לעשות את המצווה כמו שצריך, וואה, יש יצר הרע. זה כל ההבדל. הדבר הכי טוב שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם, אומרים חז"ל, זה היצר הרע. למה? כי היצר הרע מנסה להחטיא את האדם. נו, אז זה טוב? זה רע. מה טוב בזה? הצילני מיצר הרע, אומרים, לא? אלא אם לא היה יצר הרע ולא היה ניסיונות. אין ניסיון, הכל piece of cake, קל. אין ניסיונות, אין שכר. מה מגיע לך שכר? מה עשית? אדם, נגיד, רואה חזיר מקי, ניגל, אוף, מגעיל, מסריח. מי יאכל חזיר? אז עכשיו אדם בא ואומר, תראה, כתוב בתורה לא לאכול חזיר, אז אני לא אכלתי. לא אכלת בגלל שנגאלת, לא בגלל שזה אני אמרתי אסור. עכשיו שהחזיר על האש, ויש כזה ריח, ואתה יודע, הריר יוצא לך, ולא אכלת יומיים, ואתה לא נוגע בגלל שכתוב בתורה שאסור, עכשיו מגיע לך שכר. כל העניין, כל העניין הזה של שכר ועונס, זה צריך להיות קשה. אני פעם אמרתי לרב קוק, יש לו איזה 80 ציציות, הרב קוק מטבריה, זה אחד מצדיקי הדור. אדם שלא יושן במיטה כבר יותר מ-20 שנה, הוא לא יושן, הוא כל הזמן ער. הוא נרדם בישיבה כמה דקות וככה, זהו, 20 שנה הוא לא יושן. ממש, אני לא מבין. אני במו עיניי, 3 ימים ראיתי אותו לא יושן, יושב ולומד רצוף. ופתאום הוא נמנם, בשחרית נתחיל להגיד קדיש, הוא מיד מתעורר ומתחיל, חוזר לשגרה. אמרתי לו, כבודו ייתן לי ברכה. אומר, מה אתה רוצה שאני אברך אותך? אמרתי לו, שיהיה לי קל להיות צדיק. זה מה שביקשתי. אומר לי, לא, זה לא ברכה, זה כללה. אני אומר לו, למה כללה? תראה, בתמימותי, למה כללה? רוצה שיהיה לי קל להיות צדיק. מה, לא ביקשתי טוב? אומר לי, זה אמור להיות קשה. אם זה לא קשה, זה לא שווה כלום. אם זה לא קשה, זה לא שווה כלום. כמו לידה. הבנתם? עכשיו שזה קשה, מגיע לך שכר, תקבל עולם הנצח. לפני שנסיים, אתן לכם כמה סיפורים עם משל לחיים. הקדוש ברוך הוא אומר לכל אחד מאיתנו, קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו הוא באמת. איך קוראים באמת? יש אנשים שבאים לתפילה או אישה שקורא תהילים, מילה אחת מהתהילים לא יצאה לה מהלב. הכל דקלום. מוישית,
קבל את האור, טלפון. היא חושבת על המשרד, על האוטובוס, מה היא תגיד לבוס, זה... כל אחד, הילדים, האוטובוס, יגיע בזמן, לא יגיע. בסוף, שואלים אותה, את זוכרת מילה אחת מה שקראת? מה, קראתי? היא לא זוכרת. קראתי היום או לא? למה? כל סתם, מהשפה לחוץ. כתוב, רחמנה ליבה באי. רחמנה זה הרחמן, הקדוש ברוך הוא. ליבה זה את הלב, באי זה רוצה. חפץ בלב של האדם, לא בשפתיים. כתוב, בשפתיהם, כיבדוני. רק בשפה, אבל בלב לא, לא ידעוני. הלב בכלל לא מכיר אותי, רק השפה הם מדקלמים לי דקלומים. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב. שומעים? יש איזה אחד רצה ללמד את הילד שלו בן שנתיים לדבר. אז הוא בא אומר לו, תגיד חמודי, משה קיבל תורה מסיני. הוא מלמד את הילד בן שנתיים, תגיד משה... הילד פלגמט, לא אומר כלום. תגיד משה קיבל, קף סוכריה, משה, משה, שבועיים ככה, משה קיבל, שום דבר, הילד לא למד מילה אחת. בור ועם הארץ, נטול השכלה, בכלל. בקיצור, אחרי כמה ימים, הוא הולך עם הילד שלו ברחוב, אתם מכירים את האלה עם העגלה והסוס והאבטיחים בארץ? אבטיח על הסכין, איזה צעקות הם צועקים. אבטיח! מתוק היום, שניים בשקל, צועק, הוא צועק ברחוב, אחרי איזה שתי דקות הילד מתחיל גם כן לצעוק, אבטיח על הסכין, אומר לו, איזה מילה, שבועיים מנסה להגיד, ללמד אותך שתי מילים, מילה לא למדת, דקה הוא צעק אבטיח, צעקות, זעזע את כל השכונה, פתאום הילד חוזר אחריו, עכשיו זה לא נתן לו מנוחה, הוא אומר, איך זה יכול להיות? חייב להיות פה איזה משהו, איך זה יכול להיות? זה לא מתקבל. שבועיים אני מנסה ללמד אותו שתי מילים, חשבתי, הילד הזה אטום. פתאום בדקה הוא למד איך להגיד משפטים? הוא בא אל הרב, אומר לו הרב, אני מתפלא שלא חשבת על זה לבד. שאתה אמרת לבן שלך, משה קיבל תורה מסיני, חמודי, תגיד משה, תגיד קיבל, תגיד. אתה רק עשית את זה, בגלל שזה החובה שלך, אתה צריך ללמד את הילד שלך תורה, אז אתה מתחיל, א', ב', כן? לא עשית את זה מהלב. שהמוכר אבטיח צורח, אבטיח על הסכין, מה עובר לו בראש בזמן שהוא צועק? יש לי אישה, יש לי ילדים להכיל, יש לי משכנתה על הראש, אני חייב בבנק, אני במינוס. הוא זורק בנשמה שלו לשמיים, הנשמה שלו זורקת, הלפ! תציל, הצילו, זה בעצם צעקות הצילו. זה דברים היוצאים מן הלב. מה אמרה התורה? דברים היוצאים מן הלב מיד נכנסים ללב של זה ששומע את זה. פעם הלך אחד מגדולי הרבנים לצר הרוסי. עשו גזרה לגרש את כל היהודים, לקחת להם את כל הבתים ואת הכסף. היהודים כבר היו אורזים, עגלות, סוסים, מה שרק יכלו. להבריח, היהודים היו... כולם בוכים, חשך עליהם עולמם. בא אחד הרבנים לזה והתחיל לדבר איתו. הוא לא יודע את השפה שלו, הוא דיבר בשפה אחרת. אחרי שהוא דיבר רבע שעה, דיבר, הקיסר, הצר הזה אמר, תגיד לו שבסדר, אנחנו מבטלים את הגזרה. אז אמרו לו האנשים, מה זה, אתה בכלל הבנת מה הוא אומר? אנחנו לא הבנו כלום, אלה הרוסים שהיו שם. אומר, אני לא הבנתי מילה מה הוא אומר. אבל הדברים היו כל כך מתוך הלב, ראיתי איך הוא אכפת לו, זה כבר לא משנה מה הוא אומר. זה כל החיים זה ככה. אתה מראה שאתה אכפת לך, שאתה מלמד את הילד שלך על משהו, וזה יוצא מהלב, תוך דקה הוא בחיים לא ישכח את זה. אבל שאתה נותן לו דקלומים, והוא רואה שזה בכלל לא מזיז לך, יש אנשים שהילד שלהם גונב או עושה משהו, יושבים על הרצפה מתחילים לפקוט. סתם, הצגה הכל. כדי לזעזע את הילד שהוא קטן, יש כאלה חוזרים לחנות, צועקים, משתוללים, קוראים, הבעל החנות בא, עושה הצגה, רבע שעה, הוא מבזבז עכשיו. למה? הילד הזה כבר לא יגנוב לעולם. הוא קיבל. ככה צריך לעשות. כי אם אומרים לו, don't steal anymore, okay? No, it's not good. Don't steal, זה לא עוזר. שאבא שלו בוכה, הוא גנב היום, הוא גנב, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה, הוא רואה ככה, זה נקרא דברים היוצאים מן הלב. אומר הקדוש ברוך הוא, כי לא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל.
אתם לא באמת קוראים לי, אתם לא באמת מתפללים אליי, אתם, אני עול בשבילכם, יגעת, אתה עייף ממני, נמאס לך כבר מזמן ממני, אוף, עוד פעם תפילה, אוף, עוד פעם ברכת המזון, אוף, אוף, כל דבר אוף, עוד פעם הרב הזה, עוד פעם דרשה, כמה פעמים אפשר לשמוע, זה אנחנו, זה הקשר חומר. אז איך עובדים על, באמת, על הנפש? שלא להגיד את זה לעצמך, באמת שזה יבוא ממש מהלב, איך מגיעים לדבר? יש שיטה אחת בדוקה, לומדים כל יום מוסר בהתחלת היום. יש מוסר קשה מאוד, שמזעזע את הנפש של האדם. תמיד בן אדם צריך לחשוב, כל מה שיש לי זה נס אחד גמור. לא מסתכל מה אין לו. יכולתי עכשיו להיות כמו ההוא בבית סוהר. יכולתי להיות כמו הגרוש הזה שעכשיו הוא ממורמר כל החיים שלו. יכולתי להיות כמו זאתי שאין לה ילדים. יכולתי להיות כמו העני הזה ברחוב, תראה אותו איך הוא יושן. להגיד תודה. כן, אז אדם שרואה, האדם כל הזמן חושב מה אין לו. שני אנשים היו בתאונה, כל אחד מהם נשברה לו הרגל. הראשון יוצא מהתאונה, מתחיל לרקוד. השתבח שמך לעד, אני חוזר, אני עושה בשבילך הכל, תודה. מה תודה? נשברה לו הרגל, התרסקה לו הרגל. השני יוצא עם הרגל, אוף, אז מה אכזר אתה, מה הרסת לי את כל התוכניות? מה קרה? בדיוק אותו דבר. זה מסתכל עכשיו הראשון, הייתי צריך למות, יצאתי בזול. השני מה אומר? בד לק, תראה מה קרה לי. זה הכל בראש. צריך למוסר, רק המוסר מזעזע את הנשמה. אין שום דבר אחר. עכשיו תראו, אני אגיד לכם משהו. כדי לקבל את הקדושה של הקדוש ברוך הוא צריכים להתקדש. אם יש לך דלי, והדלי הזה מלא בתינופת, כמה מים צלולים שתשים בפנים הם יהיו שחורים. קודם כל צריכים לתאר את עצמך מבפנים. זה מה שכתוב, הבא להתאר, מסיים בידו. אתה באת להיות טהור, עוזרים לך משמיים. אבל רוב האנשים זה הכל אמרתי לכם, זה ככה במעגל סגור, מהשפה לפלח וחוץ, שום דבר לא בא מן הלב. אבל תינוק הוא טהור. כן, אבל תינוק אין לו עדיין ניסיון, זה מתחיל מגיל 13. שומעים, גוי אחד בא לרב, אומר לו, אתם היהודים מאוד מאוד חכמים, תלמד אותי מה הסוד שלכם. אומר לו הגוי לרב, מה הסוד שלכם שאתם כאלה חכמים? אומר לו הרב, אנחנו אוכלים דגים מלוכים בשבת, הרינג. הוא מראה לו איך הרינג נראה, אומר לו, זה אנחנו אוכלים, זה עושה אותנו חכמים. אומר לו הגוי, אני יכול לקנות ממך קצת? אומר לו, כן, הנה יש לי כאן קופסה הרינג, $300 זה שלך. הגוי אמר, $300 יצאתי בזול. $300 יצאתי בזול. קונה ממנו וזה, למחרת הגוי חוזר עצבני, אומר לו, כבוד הרב, מה זה? מכרת לי את הארינג ב-$300, עברתי עכשיו מחנות שלכם, ראיתי בחלון ארינג $5 לקופסה. איך מכרת לי את זה ב-$300? אומר לו הרב, אתה רואה? כבר קיבלת שכל. אתה רואה? זה עובד. הלאה. שמעו טוב. אמר הקדוש ברוך הוא, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. שומעים? עשיתי את עם ישראל, מה שנקרא The Shining Diamond of the World, האור של העולם. אנחנו היום בדור הזה יכולים להגיד שאנחנו האור לגויים? בושה וחרפה. גדולי הנוכלים בראש הפירמידות של כל זה, כמו הנוכל הזה שגנב עכשיו $50 מיליארד, השם רשעים ירכב, הפיל כל כך הרבה אומללים. כל כך הרבה, הרס ישיבות, קרנות, אנשים התאבדו כבר בגללו. בקיצור, אחר כך היהודים מתפלים למה כל כמה עשרות שנים מגרשים את היהודים ממקום מסוים. אתם יודעים, אחרי השואה אחרי השואה, אתם שומעים? שמעו טוב. אחרי השואה שבאו צבא ארצות הברית ורוסיה ושחררו את המחנות, הם זרקו שם הרבה אוכל והלכו. היהודים נשארו שם עומדים, לא היה להם לאן ללכת.
לבתים שלהם נכנסו פולנים, זה היה באושוויץ שם פולין. מה הוא יבוא? כבר 3 שנים במחנה, יש איזה גוי גר לו בבית. מה הוא יבוא, ידפוק לו בדלת, להגיד חזרתי לקחת את הבית שלי? מה עשו הפולנים? הפולנים לקחו גרזנים והלכו והרגו אלפי יהודים, תקעו להם את זה בראש. הפולנים, פולנים לא עשו את השואה. פולנים זה היה על אדמתם, הנאצים כבשו את פולין, עשו שם שואה, כן? הפולנים הלכו וגמרו את המלאכה. שאלו אותם, למה אתם הולכים הורגים אותם אחרי שהם ניצלו במחנות? מה הם אמרו? אנחנו לא יכולים לשכוח שהם היו בנקאים וסוחרים לפני השואה, כמה הם רימו אותנו. זה עכשיו הם חלשים, זה ההזדמנות שלנו לנקום. כל מה שהם סבלו לא הניח את דעתם של הרשעים האלה הפולנים. תארו לכם כמה הם חיפשו לנקום. אחר כך מתפלים. הלאה. שמעו טוב. אחד, הקדוש ברוך הוא בא אליו, אומר לו, תגיד לי, מה זה בשבילך מיליון שנה? הקדוש ברוך הוא שואל איזה יהודי אחד, מה זה בשבילך מיליון שנה? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, כמו דקה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, מה זה מיליון דולר בשבילך? מיליון שנה אמרת שזה כמו דקה. מה זה מיליון דולר בשבילך? אומר לו, כלום. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם זה כלום, אתה מוכן לצאת לישיבה הזאת, הישיבה הזאת זקוקה, תן להם מיליון דולר? אומר לו, בטח הקדוש ברוך הוא, רק חכה דקה. חכה דקה. הוא אמר, מיליון שנה זה כמו דקה. חכה מיליון שנה. בגיל מיליון אני אתן, כן. תשמעו טוב, הקיסר פרנץ יוזף אהב יהודים. יש איזה קיסר, אהב יהודים. ויום אחד היה לו יהודי קפצן, יהודי עני שהולך לקבץ נדבות ברחובות, והיהודי הזה כל כמה שבועות היה בא אליו לארמון, דופק, והוא נותן לו מתנות, נותן לו צדקה, קיסר, קיסר, מכניס אליו, כי היהודי הזה היה מאוד חכם, אמנם הוא מקבץ נדבות, אבל הוא חריף מאוד בשכלו, והקיסר היה אוהב להתפלסף איתו, דבר איתו, שואל אותו שאלות, יש הרבה כאלה, תופסים יהודים, מחפשים להיכנס איתו בשיחה, כן? בקיצור, תשמעו דבר מאוד מעניין. יום אחד שהיהודי בא, המלך ישב עם כל היועצים האנטישמיים שלו, איך שראו את היהודים קיבלו אלרגיה. אז הוא רואה שהם מצבנים וזה, אז שואל אותו המלך, מה נשמע אחי היקר, מה שלומך? מה עונה לו היהודי? ברוך השם, 3 פעמים נשרפתי, ויש לי עוד 4 פעמים להישרף. אומר לו המלך, מה תעשה בקשר לזה? אומר לו היהודי, לולא ה-32 היה לי היום כבר שק של זהב. הוא עונה לו היהודי, אומר לו המלך, אם אני אשלח לך את הברווזים שלי, אתה תדע איך למרות להם את הנוצות? אומר לו, בטח. אמר לו, אוקיי, נתן לו צדקה המלך, שלח אותו, הלך. אומר המלך ליועצים, הבנתם מה דיברתי עם היהודי? אומרים לו, לא. אומר לו, אם אני נותן לכם 24 שעות לדעת מה דיברתי עם היהודי הזה. אם לא, אני מפטר את כולכם ואני מביא אותו להיות יועץ במקומכם. לא רק שעומדים לפטר אותם, עוד יביאו את היהודים במקומם, יצאו מדעתם. מה אמרו? אנחנו הולכים ליהודי הזה הלילה, מעיינים עליו שנשחט אותו אם הוא לא יגלה לנו את הסוד. באו ליהודים, סכין ככה, הצמידו לו את זה בצוואר, תגלה לנו מה דיברת עם המלך. אומר להם היהודי, איזה יופי, יאללה תשחטו אותי, תצילו אותי מהחיים האלה, נו, נו, ומלא נמאס לי, אני להרוג את עצמי לא יכול, אבל אם תהרגו אותי, תעשו לי טובה. הרס להם את כל התוכנית. הם ראו, זה לא עובד. אמרו לו, אוקיי, אוקיי, שמע, צחקנו איתך, תירגע, תגיד לנו מה. אומר, לא, אני לא אומר לכם. אומר להם, תנו לי מיליון דולר, תנו לי את הכסף מראש, אחרי שאני אחביא את הכסף, אז אני אגיד לכם מה דיברנו. לא היה להם ברירה, עשו ביניהם מיליון דולר, נתנו לו. אומר להם, אני באתי למלך, הוא שאל אותי מה שלומי, אמרתי לו, נשרפתי 3 פעמים, יש לי 7 ילדים,
שלושה מהם כבר חיתנתי, כל הכספים שהיו לי הלך לשם, ויש לי עוד ארבע פעמים לשרף. יש לי עוד ארבע חתונות לעשות. אחר כך הוא אמר לי, אז מה תעשה בקשר לזה? אמרתי לו, אם לא ה-32 שיניים שיש לאדם בפה, לא הייתי נהיית הפרד. למה כל חתונה אני צריך להביא לאנשים כבש, סטייקים, אנשים לא רוצים חתונה עם רבע אוף. צריכים הרבה אור, אז בגלל זה נהייתי ככה, דלפון. כל הכספים שלי הלכו להכיל את כל החזירים האלו. אז עכשיו, אם לא היה 32, היה לי היום כבר שק של מטבעות זהב. אז המלך אמר לי, אם אני אשלח לך את הברווזים שלי, אתה תדע למרות להם את הנוצות. הכוונה, אם אני אשלח לך את כל היועצים העשירים שלי, אתה תדע איך להוציא מהם את הכסף? אמרתי לו, בטח, שלח אתכם אליי, ואני מרדתי לכם את הנוצות. הבנתם? זה מה שנקרא, החיים והמוות ביד הלשון. יש איזה גנב, עמדו לתלות אותו, בבגדד, עמדו לתלות אותו. אז אמר למלך, לפני, למה הוא גנב, תפסו אותו גונב, אז הוא אמר למלך, שמע, אתה רוצה להרוג אותי? אבל לפחות אני רוצה לתרום תרומה לאנושות. אומר לו המלך, איזה תרומה גנב עלוב כמוך יכול לתרום לאנושות? אומר לו, אני יש לי שיטה שאני לוקח גרגיר, זרע של עץ, אני שותל אותו באדמה, באותו יום גודל העץ, עם פירות, הכל לא צריך לחכות 3 שנים. על המקום, שיטה. אומר לו המלך, מי שם כזה דבר? אומר לו, תן לי, אל תהרוג אותי היום, תחכה עוד יום, תראה איך אני עושה לך. אומר לו, בבקשה, בוא, תראה לנו איך אתה עושה את זה. נותן לו זרעים של עץ, באים כולם, מתאספים, כל העיתונאים, רוצים לראות איך זה קורה. אומר לו הגנב למלך, יש רק דבר אחד שזה עובד, רק שיטה אחת. מהי? צריך שהיד שמכניסה את הזרע בתוך האדמה, תהיה יד נקייה מגזל, שאף פעם לא גנבה כלום. כל החיים שאדם לא גנב פרוטה. אם הידיים שלו נקיות, כמו שהפסוק אומר, מי יעלה בהר השם, נקי כפיים ובר לבב. אחד שהידיים שלו נקיות מגנבות והלב שלו נקי. בן אדם עם לב נקי, נקי כפיים ובר לבב. הגנב אומר למלך, אם ככה, נראה לי שהיועץ הראשי שלך הוא אדם מכובד, בבקשה, אתה מתכבד להכניס את הזרע בתוך האדמה. הוא נותן את זה ליועץ, אז היועץ אומר לו למלך, תשמע, כבודו, כמה פעמים שלחת אותי לקנות לך כמה דברים, ואני הייתי מחזיר לך את השטרות של העודף, אבל אם היה מטבעות, הייתי שם את זה באיזשהו מקום. יכול להיות שאולי כמה פעמים גנפתי ממך איזה מטבע פה ושם, אם אני אכניס את זה באדמה, זה לא יצמח. שומעים? אז הוא אומר לו לשני, אוקיי, אולי אתה תבוא. אומר, תראה, שאני הייתי ילד, אבא שלי היה שולח אותי לקנות דברים, הייתי שומר לעצמי את העודף, לא מחזיר. כל אחד שהוא היה רוצה לתת לו את הזרעים, הוא מתחיל ככה לגמגם. אז הוא אומר למלך, טוב, אולי אתה תכניס את הזרע באדמה. אז הוא נותן את זה למלך, המלך אומר לו, תשמע, תשמע, בסדר, הבנתי פה הכל. אני נותן לך עוד צ'אנס להפסיק לגנוב ולא נהרוג אותך. אבל בפעם הבאה לא יעזור לך הטריק הזה, אבל המלך ידע שהוא בעצמו גנב. אומר לו היהודי, אתה רואה, אתם רוצים להרוג אותי, וכולכם הרגע הודיתם שגם אתם גנבתם, אז מה ההבדל בינינו? וככה שחררו אותו. ויש עוד מעשה שהיה, איזה יהודי אחד רצה להיות מלצר בארמון של המלך. הוא ידע, המלך משלם הרבה כסף, אבל אמרו לו, המלך הזה פסיכופת. אם בטעות אתה מפשל בעבודה, נגיד יפלת צלחת, או איזה כוס נשברה או משהו, הוא נותן בך מבט על המקום, אתה יודע שאתה גמור, הורגים אותך באותו יום. אין צ'אנס שני. תדע, כל מי שהמלך נתן עליו מבט, כולם ידעו שהוא גמור. אז היהודי הזה בא, מגיש, מזה יום אחד הוא בא עם צלחת מרק, עם קערת מרק, הוא מתקרב לשולחן, איכשהו הניח את הקערת מרק, אף ניצוץ. ככה של המרק, איזה טיפה קטנטנה, אף על העניבה של המלך. בום. והמלך מסתכל, רואה ככה כתם שמן על העניבה, נתן לו מבט אכזרי למלצר הזה, ליהודי. כולם אמרו, או, גמר עליו, זהו, הוא עומד למות. מה עשה היהודי? תפס את הקערה, שפך את זה הכל בפרצוף של המלך. כל המרק, על כל הבגדים שלו, המלך קם, ככה כולו נוטף במרק.
הוא אומר, המלך בחיים שלו לא האמין שיקרה לו כזה דבר. הוא מסתכל עליו, הוא אומר, מה? מהר, מהר, קחו אותו לגרדום. עכשיו, אני לא רוצה לחכות דקה, מהר לגרדום. איך שעומדים לתלות אותו, המלך אמר, רק רגע, רגע, יש כאן משהו שאני חייב להבין לפני שתולים אותו. איך היה לך נער בן 16, את החוצפה לשפוך עליי את כל המרק בפנים? זה עוד לא שמענו בהיסטוריה. אנשים פה רועדים בטעות לא להפיל כוס על השולחן. איך, מאיפה בא לך החוצפה הזאת? אומר לו היהודי, סליחה אדוני המלך, לא רק שאני לא חוצפן, אלא אני אוהב את המלך מאוד. אומר לו, עוד אוהב אחד כמוך ועבדנו. אומר לו, אני אגיד לך בדיוק מה עשיתי. כשאני באתי להגיש לך את המרק, הנחתי את המרק על השולחן, המרק, בלי כוונה, אני לא שולט בזה, קיבל מכה מהתחתית, אף עליך איזה טיפה. זה אשמתי? מה אני לא אשם. אתה נתת לי את המבט הזה, זאת אומרת, אתה הולך להרוג אותי. כל האנשים מסביב במסיבה, מה יגידו, איזה מלך רשע, איזה מלך אכזר, הורג אנשים על לא עוול בכפם. אז אני לא רציתי שידברו עליך הרע בעם, רציתי שתהיה לך באמת סיבה להרוג אותי, שככה כולם יגידו, המלך צודק, הוא הרג אותו, הוא התחצף למלך, הוא שכח עליו את כל המרק. אם היית הורג אותי על טיפה, כולם היו שונאים אותך פה. רציתי שיואבו אותך, שפכתי עליך את המרק. שומעים, איך אפשר להרוג גר? אחרי כזה דבר אפשר להרוג אותו? לא רק שלא הרג אותו, הפך אותו ליד ימינו. יש איזה רב אחד גם כן בבגדד, הוא היה הולך בשבת לבית הכנסת, הוא שומע בגינה יהודים בשבת משחקים שש בשל כסף. רבים, זורקים קוביות. אומר, מה, שבת? הם יושבים משחקים שש בשימורים בשבת? נכנס לגינה מאחורה, הם רואים את הרב של הבית הכנסת, חשך עליהם עולמם. מה, כבוד הרב, איזה בושות, מה? אתם ככה בשבת משחקים הימורים? סליחה, מכילה, תסלח לנו. הוא אומר, מה, אני יכול לסלוח לכם? זה הקרש. אמרו לו, אתה יודע מה, כבוד הרב, אנחנו גוזרים על עצמנו עונש. כל הכסף הזה של הימורים של כולם, תכניס את זה בסק, תקנו את זה לעניים, צדקה. עונש בשבילנו. אומר להם, הרב, יפה, דיברתם, בסדר גמור. אספו שם את כל הכסף, שמו זה וזה, הלך הרב. באמת, ראה שהם באים לבית הכנסת, שבת הבאה, כאילו, כביכול, חזרו למוטב. אחרי חודש, עוד פעם הם נעלמו. אמר הרב, איפה החבר'ה האלה שהיו משחקים שש בש? כנראה חזרו לשחק שש בש בשבת. עבר ליד הבית שלהם, הוא שומע שהם עוד פעם משחקים שש בש. נכנס בפנים, עוד פעם בא, מה? עוד פעם אתם מאמרים בשבת? מהר קומו, תפסו את כל הכסף. אחד תפס שם איזה משהו, בום, זרק עליו, כולם קמו, התחילו לזרוק עליו דברים, בועטים בו, רצים אחריו, מרביצים לו עם מקל. המסכן הזה רץ, הורגים אותו במכות. אז הוא בא לרב הגדול, אומר לו, כבוד הרב, תסביר לי מה קרה. פעם ראשונה באתי, נשקו לי את היד, סליחה, מכילה, הכל. הפעם הזאת נתנו לי אגרופים, ביתות, ירקו עליי, מה קרה פה? אומר לו הרב, זה יסוד חשוב בחיים. פעם ראשונה שעברת מביתם, כאב לך מאוד הלב, מאוד כאב לך הלב, שיהודים מחללים שבת. לכן כשנכנסת וצעקת, זה היה דברים היוצאים מן הלב. כאב לך. אז הקדוש ברוך הוא עזר לך שהדברים שלך נכנסו ללב שלהם. הפעם השנייה זה כבר לא הזיז לך השבת. ידעת יש לך בזה כסף. למה חזרת עליהם פעם שנייה? כי בפעם הראשונה אספו לך $1,000. עכשיו שבאת אמרת אני אתפוס אותם עוד פעם, יצא לי מזה עוד פעם כמה מאות דולרים, לא? אז עכשיו כבר לא באת לשם שמיים. באת בשביל הכרס שלך. קיבלת את מה שמגיע לך. זה היסוד בחיים. אדם שעושה דבר לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא מסייע בידו. אדם שלו, נסיים בסיפור אחרון להיום. יהודי אחד שהלך לאולבני, היה לו ביזנס באולבני, יהודי מברוקלין, חסיד. החסיד הזה ראה דבר מאוד מעניין. בדרך חזרה לברוקלין, הוא רואה שכבר נהיה לילה, כבר הוא התעכב הרבה שעות באולבני, היה טראפיק,
הוא כבר לא יגיע הלילה לברוקלין, יש לו נסיעה ארוכה מאוד, אז הוא עצר באיזו עיירה באפסטייט ניו יורק, ירד מן הדרך, וכשהוא הגיע שם לאיזה מוטל כזה, זה נראה כמו בית מלון, הוא נכנס לקבלה, שלום, אפשר לקבל פה חדר ללילה עד מחר בבוקר, בשש בבוקר, אומרים לו, חביבי, זה לא מלון פה, זה בית אבות. זה בית אבות של זקנים, יושנים פה זקנים. אומר להם, היי, תנו לי חדר, אני עייף, אני לא יכול לנהוג. איפה אני אחפש פה עכשיו מקום לישון? אומר לו השומר, תשמע, יש פה איזה מיטה שהתפנתה לפני שעה, מישהו מת. הוציאו אותו לחדר קירור למטה, בבוקר הולכים לקבור אותו. אומר, מה, מיטה פנויה? אומרים, כן, כך, הנה סדין, לך שים לך סדין, כנס תישן שם עד הבוקר. היהודי הזה בא, כל טוב, היהודי הזה בא, נכנס, יושן שם במיטה, בבוקר הוא מתעורר, אור, נהיה אור בחוץ, הוא מסתכל על המיטה, מה הוא רואה רשום בשלט? דוד שוורץ, דיוויד שוורץ, שם של יהודי גמור. הוא יורד מהר לשומר, אומר לו, מי זה זה שמת? איך קוראים לו? אומר לו, מיסטר שוורץ. אומר, מה הוא עשה פה? אומר, הוא כמה שנים היה מושפז פה בבית אבות. אומר לו, איפה אתם הולכים לקבור אותו? אוי, אני שמעתי את זה. אומר, איפה אתם הולכים לקבור אותו? הוא מראה לו מהחלון, יש איזה מייל משם, בית קברות של נוצרים. אומר לו, שם אתם קוברים אותו, אבל הוא יהודי, הוא אומר לו. אומר לו, מה אתה רוצה ממני? אני לא הבעל הבית פה. דבר עם האחראי. הולכים, קוראים לאחראי, מגיע אחראי, אומר לו, חביבי, אני באתי לקחת את דיוויד שוורץ לקבורה של יהודים. אני אקח אותו לחברת קדישה בברוקלין. אתה יכול להוכיח שאתה קרוב שלו? מי אתה? איך באת לפה? מתווכחים. הוא אומר לו, אני לא אתן לכם לקבור אותו שם, מה זה? אתם לא יכולים לעשות מה שאתם רוצים. קיצור, הוא ראה שהוא לא מוותר, החתים אותו שהוא אחראי על הקבורה, שהוא מתחייב, שלא יתבע ולא כלום, כתבו נייר, מילאו את הנייר, היהודי חתם, לקח את הגופה באוטו שלו, הכניס את זה במיניוון, נוסע עכשיו לוויליאמסבורג. הוא מגיע לוויליאמסבורג, ראש החברת קדישה, היה פעם רב בוושינגטון הייטס, במנהטן שם, ליד ספניש הרלם. אומר לו בטלפון שהוא מטלפן לרב, אומר לו, אני מביא יהודי שעמדו לקבור אותו בקבורה של גויים, אבל אני לא יודע מה לעשות איתו, אתם יש לכם קבר בשבילו? הוא אומר, יש לו קרובים, משפחה שישלמו על הקבורה? הוא אומר, אין, לא יודע מי המשפחה שלו, הוא היה גלמות שם בבית אבות. אומר לו, הרב, יש לנו 10 קברים שמישהו תרם בשביל אחד כזה שאין לו בנים, אין לו משפחה, שאין מי שישלם עליו, אנחנו אמורים להשתמש בקברים האלה, וזה כבר הרבה שנים עומד. יש איזו חלקה שם, עם גדר, שם נוכל לקבור אותו. הוא מגיע לחברת קדישה לעשות טהרה לגופה, איך שמוציאים ממנו את הכיסוי והכל. הראש חברת קדישה חטף הלם. אומר, אני לא יכול להאמין כזה דבר. אומר לו, מה קרה? אומר לו, אתה יודע מי זה הבן אדם הזה? לפני 20 שנה שהייתי רב בוושינגטון הייטס, פנה אליי יהודי אחד, אומר לי, כבוד הרב, מי שאין לו מי שיקבור אותו, מה אתם עושים איתו, אתם בחברת קדישה? אמרתי לו, אין לנו ברירה, אנחנו אוספים כספים, שיהיה לו קבר. הוא אומר, אני רוצה לתרום לך 10 קברים. הוא תרם לי 10 קברים, 20 שנה הקברים האלה עומדים, לא ידע, ברוך השם, לא היה לי מה לעשות בהם. עכשיו אני רואה שהקדוש ברוך הוא גלגל שהוא הולך להיקבר בקברים שהוא תרם. לפני 20 שנה, מעשה שהיה כולם, זה מעשה מפורסם. מעשה מפורסם. השגחה כל הזמן עובדת. רק התורה אמרה, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם. בן אדם בוחר לא לראות, בוחר להתעלם ממה שהוא רואה. הוא שומע ומתעלם, משכנע את עצמו, יהיה בסדר, take it for granted. כל הזמן. למה לא להיות איש אמת? עד מתי נחיה? כי שמנו כזב מחסנו, אומר הנביא. שמנו כזב מחסנו. מתחבאים אחרי השקרים של עצמנו. הרב הזה פנאט, יותר מדי קיצוני, מפחיד. מה זה השטויות האלה? הרי אתה יודע טוב מאוד שכל מה שאותו רב אמר, הוא קרא לך מילה במילה מהתורה ומהפסוקים. רק אתה לא רוצה להגיד, אני שונא את הקדוש ברוך הוא, אני שונא את השם, אתה לא רוצה להגיד השם פנאט, השם מפחיד, אתה לא רוצה להגיד כי אתה מתבייש מהשם, מה תגיד? השם פנאט? השם אכזר? השם מפחיד? אתה לא תגיד. אז מה אתה תופס שעיר לעזאזל, הרב ככה,
הרב קשוח, הרב פנאט, הרב קיצוני, מה זה? אתה מרמה את עצמך, מה? מי אתה מרמה? הרב הלך, נגמר. מה מחר? האמת לא השתנתה. מה אתה חושב? שתגיע לקדוש ברוך הוא, תגיד, בגלל הרב? הוא הפחיד אותי? הקדוש ברוך הוא יגיד לך, מה אתה מבלבל? מה הוא אמר? הוא אמר משהו מדעתו? הוא המציא איזה סעיף בשולחן ערוך? כל מילה שהרבנים אומרים היום, אלה שבאים מוכיחים את הציבור, הם אומרים, מביאים את זה הכל מילה במילה. מילה במילה. רק מה הציבור? במקום להגיד, וואו, יש דין ויש דיין. חיים זה לא הפקרות. אני חייבת להפסיק להחתיא את הרבים עם הג'ינסים הצמודים, עם המכנס הקצר, עם השרבול הקצר, עם הבגדים השקופים. אני חייבת להפסיק. כי זה העבירה הכי חמורה לאישה בתורה. מחתיא הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זה דבר נורא. כל גבר שמסתכל עליה, כל גבר שחומד אותה, כל גבר שמסתכל על השער הפזור שלה, כל אחד שחיבק אותה, נשק אותה, נגע בה, לחץ לה אפילו את היד. כל אחד ואחד ייתן את הדין על זה ויהיה על כולם ביחד. הוא נענש רק על מה שעשה, חשב עליה שעה, על זה הוא נענש. אבל היא נענשת על אלף, על מאה אלף, על מיליון, על מאה מיליון שהסתכלו עליה. כמה שיותר יפה יותר גרוע. כמה שיותר מטופחת יותר גרוע. כמה שהיא יותר בטלוויזיה ובפרסומות יותר מסכנה. מה שנשים היום בדורנו חולמות להיות, אם היה להם גרם של שכל, הם היו צריכים לברוח מזה כמו מאש. אני רוצה להיות דוגמנית בעיתונים, בשלטי חוצות. שבמקום שמאה איש יסתכלו עליה בשנה, יסתכלו עליה מאה אלף בשנה. שהעונש שלה יגדל פי מאה אלף. אבל הבורות זה העונש הכי גדול. הסכנה הכי גדולה לאדם זה להיות בור. שהוא לא מבין מה הוא עושה, הוא יכול להפסיד שנים מהחיים. שהביאו לי מחשב פעם ראשונה לפני כמה שנים, מימיי לא נגעתי במחשב. תמיד דחיתי את זה. יום אחד החלטתי שאנשים שולחים לי אימיילים, ואני צריך לענות לאימיילים, אז יודעים, התחלתי ללחוץ, א', ב', עד שאני אימייל אחד רבע שעה. בסוף השתכללתי עם השנים, ויום אחד רציתי לשלוח מודעה לכל האנשים שלי שברשימה של האימיילים. אז מה עשיתי? התחלתי לתקתק. תקתקתי מכתב, לחצתי סן. לא ידעתי עכשיו, אני צריך לשלוח לשני. עוד פעם תקתקתי, לחצתי סן. עוד פעם תקתקתי, לחצתי. חודש ימים אני עובד כל יום כמה שעות לשלוח 50-60 אימיילים. עד שנכנס ידידי היקר, זה שעוזר לי עם המחשב, חור אחד בשם אייל, אומר, מה קורה? מה זה? מה אתה עושה? אני אומר לו, אני שולח אימיילים לאנשים. אומר לי, אתה מרצה, אתה לומד, אבל אתה ראש, לא רוצה להגיד איזה ראש, כן? זה ראש, אבא של הקורדים, גויים, כן? אבא של הקורדים, אתה אומר לי. קיצור, מה? טק, טק, טק. 100 אימיילים בשנייה נשלחים, זה נקרא בורות. בורות? איך אומרים בצבא? מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. זה מה שקורה פה. בורות זה עונש הכי גדול לאדם. לא, אבל אתה למדת. אבל אתם רואים מה קורה פה, שאדם לא יודע, אם הוא לא היה נכנס, אולי עד היום עוד הייתי מתקתק. זה האדם שלא מכיר את השם. זה האדם שלא מכיר את התורה, לא לומד תורה, ככה החיים שלו נראים. כל החיים שלו מערבולת אחת גדולה. נסיים בבדיחה, אם כבר הזכרנו פלגמט, שלושה הלכו לשדוד בנק. אשכנזי, מרוקאי וקורדי, כמובן מדברים על גויים פה, כי אסור לדבר לשון הרע על יהודים. אז הם הלכו לשדוד את הבנק, המשטרה הגיעה, לא אשכנזי, הכוונה אירופאי, ארצות אשכנז. המשטרה מגיעה, על חם תפסו אותם, הקיפו את הבנק, סירנות, הם קרצו מהחלון, הם רצים, האשכנזי קפץ מתחת לאוטו. המרוקאי ראה איפה להתחבר, ראה אופנוע, קפץ מתחת לאופנוע. הקורדי רץ, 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 ראה אין אף אחד, רואה חמור, קפץ מתחת לחמור. בא השוטר לאשכנזי, אומר לו, מה אתה עושה שם מתחת לאוטו? אומר, אני מכונאי, אני מתקן את האוטו. אומר, איפה הכלים שלך? אומר לי, שכחתי אותם בבית, אומר לו. אומר לו, כנס לניידת. בא למרוקאי, אותו דבר. מה אתה עושה פה? אני מכונאי, מתקן את האופנוע. אומר לו, אין. שם לו אזיקים, הכניס אותו לניידת. הוא בא לקורדי, אומר לו, מה אתה עושה מתחת החמור? אומר לו, עזוב אותי, הרגע נולדתי.
בעזרת השם, טוב לסיים עם חיוך, אבל לא לשכוח. הרצאה הזאת, זה לא רק בשביל ללמוד עוד שעתיים תורה. כמובן, ללמוד תורה שעתיים זה דבר גדול. כל עוד זה מצווה גדולה. אבל זה כעין וכאפס, אם יהיה לכם את השכל, לשמוע את כל מה שאמרתי פה בשעתיים האחרונות, או בשעה וחצי, כל מה שאמרתי, לעשות חשבון נפש. אני הולך, כל אחד חוזר לביתו, הוא דיבר על צניעות, זה עליי. דיבר על שבת, זה גם כן עליי. דיבר על צדקה, זה עליי. דיבר על לשון הרע, זה אני. אז עכשיו אני צריך לתקן, אני צריך לתקן. איך עושים? ספר מוסר, הלכות, הלכות שבת, אינטרנט. יש לי באינטרנט 400 הרצאות. לא מאמין שיש אחד בעולם שישמע את ההרצאות האלה וישאר חילוני. לא מאמין כזה דבר. לא יכול להאמין. אם זה יקרה, אני אהיה מאוד מאוד מופתע. והראיה, אני מקבל מאות אימיילים מכל העולם, מכל העולם, הזמנות. עכשיו הייתי בשבוע בקנדה. תוך 3 חודשים הייתי 3 פעמים בטורונטו. סמינר של 5 ימים. 4 ימים, הרצאות כל לילה ובאים מאות אנשים. לס וגאס שבוע שעבר, בקרוב סן דיאגו, לוס אנג'לס, לוס אנג'לס הייתי כבר כמה פעמים. כל מקום אנשים צמאים, כמו שאמרנו בהתחלה, לשמוע את דבר השם. ואנשים, אני מחלק להם דיסקים, אני מביא להרצאות ערימות של דיסקים שאנשים תורמים, חלקים את זה בחינם, אנשים רואים את הסרט, מקבלים הלם, עמומים, את הזפתה של החיים שלהם, איפה הייתי עד היום, ואחר כך נכנסים לאתר, ואחרי חודש, ברוך השם, הוא ירשום הרשעה בספולי. הייתי בביקור השני שלי בין טורונטו, 3 שבועות אחרי הביקור הראשון. באה לי אישה עם בעלה עם 3 בנות. 5 נפשות יהודיות שהיו גויים לגמרי באור החיים שלהם. אומרת לי, מהביקור הראשון שלך, זה היה הרצאה הראשונה ששמענו, משפחה שלמה. ועכשיו כולנו חרדים. 3 שבועות. מראה לי איך הבנות של הלבושות, תראה אותם. כל היום הן יושבות באינטרנט מהרגע שהן מגיעות הביתה, כל אחת בחדר שלה ושומעות את ההרצאות שלך. לא עוזבות, איזה חדר שאני נכנסת בבית, אני שומעת אותך מפה, שומעת אותך משם, שומעת אותך מפה, בעלי, כולם, סמים, כולם נהיו דתיים. מיהודי אחד שתרם דולר. דולר. 5 יהודים ניצלו ממי יודע ממה. תורה זה נצח נצחים, זה לא צחוק. גדול המחטיאו יותר מהורגו, כתוב. שהורגים בן אדם, הרגו אותו ל-20 שנה. אבל שמחטיאים אותו, מורידים אותו מהדרך, איבד את חיי הנצח. זה נצח, זה לא צחוק. משחקים פה בהון. כשאדם רוצח בן אדם בן 120, זהו, לפי הלוח, עוד יום הוא כבר בן 120. גמרנו, יותר מזה כבר אי אפשר לחיות, משה רבנו. והוא רוצח אדם בן 17. מתי האבון יותר גדול? להרוג אחד בן 120 או להרוג בחור צעיר בן 17? השכל הישר אומר, כמובן להרוג זה להרוג, אין פה חוכמות. אבל ברור שאם כבר נגזר שתהרוג, אם החלטת, תהרוג בן 120, אל תהרוג בן 17. זה עוד כל חייו לפניו, זה כבר חי את חייו, במילא הוא ימות, התחר בלעדיך עוד יומיים הוא ימות, עוד שעה הוא ימות. אבל בבין דין תורה את שניהם מוציאים להורג. מי שהרג זקן שעה לפני שמסיים את חייו בגיל 120, או דקה או 10 שניות, 10 שניות לפני מותו, חנק אותו, 10 שניות. כשבוחר יודע שבעוד 10 שניות הוא היה הורג אותו. 10 שניות לפני חנק אותו עם הקרית הרג אותו. והרג ילד בן 17, אותו עונש. למה? כי על 10 שניות רצח, 10 שניות, קיצרת לאדם את החיים ב10 שניות, יהודי ב10 שניות יכול לקנות את עולמו. מספיק שיהודי אומר, נגיד יש לו דוגמה 20 מיליון דולר, והוא אומר לאשתו, אני קיבלתי על עצמי בקבלה גמורה לרשום לישיבה, 3 מיליון דולר שיפתחו, שיכניסו ילדים לתלמוד תורה, ואני תורם את זה לרב. גמרנו, קנה את עולמו. כל הדין שלו בשמיים קיבל תפנית חדה. היה רשע משוקץ מתואב. איך הרמב״ם כותב? אתמול היה מתואב, משוקץ לפני הבורא, והיום הוא אהוב וחביב. ברגע אחד. יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. כיוון שחנקת אותו, לקחת לו את 10 שניות, ה10 שניות האלה יכלו לקנות לו נצח. על זה לבד מגיע לך עונש מוות.
אם לקחת לו 10 דקות, קל וחומר. אם לקחת לו 10 שנים, עוד יותר קל וחומר. כמה שיותר קיצרת לו את החיים בשמיים, יענישו אותך על זה, כן. אבל על העולם הזה, מספיק שלקחת לו 10 שניות, גמרנו. מגיע לך למות על זה. למה? כי חיים של יהודי, כל רגע זה דבר ענק. כל מחשבה, כל מילה, כל דיבור, כל משפט של תהילים, זה דבר ענק בשמיים. קיצרת לו את זה, נגמר הסיפור. תראה מה התחייבת. תראו מה זה חיים של יהודי. רק אנחנו לא מעריכים. לא מעריכים. מבזבז את החיים שלו על אופרות סבון וכדורגל וחדשות כל היום. אדם היה מעריך את חייו, הכל היה מתחלף. עוד ספר ועוד מוסר ועוד קלטת ועוד זה. אנשים שומעים קלטות, זה מחיה להם את הנשמה. כבר אין להם דיכאון, כבר אין להם עצבות, יש להם הרבה יותר ביטחון, הם אמאות יותר טובות, היא אישה יותר טובה לבעלה, בעלה נהיה יותר טוב אליה, זה רק עוזר, זה לא יכול להזיק בכלום. זה לעולם לא יזיק, דברי תורה לא מזיקים לאדם, רק מועילים לו. רק היצר, רק כל הזמן ננסה למנוע את זה. כל הזמן ננסה למנוע את זה. כל הזמן יבואו לך החברות הרדודות שלך, בואי נקנה את זה, ובואי נקנה את זה, וזה לא מספיק צמוד, ויש לי ככה, ויש לי ספר חדש, ו... זה לא יביא אותך לחיי הנצח. חוכמה, חצאית, זה צריך להיות חצאית. וג'קט לא צמוד, זה צריך להיות ג'קט לא צמוד. ואסור להסתובב עם בגד ים ליד אנשים. זה דבר אבון נורא והיום. אשת איש, אנשים מסתכלים ונהנים ממנה. אם האישה הייתה יודעת כמה זה חמור בשמיים, מיליון דולר לדקה היא לא הייתה מסכימה. מיליון דולר לדקה היא לא הייתה מסכימה. אחד אמר לרב, כבוד הרב, מה? מה זה? חוף הים? כולם ערומים שם. זה לא רק אשתי. אומר לו הרב, תגיד לי, אם אתה תעשה מסיבה אצלך בבית לכל האורחים החשובים, משפחה, חברים, שכנים, אנשים מהעבודה, ואשתך תצא באמצע המסיבה לסלון בביקיני, ליד כולם, לסלון, ככה, תבוא. מה תעשה? אומר, מה אני אעשה? אני זורק אותם מהחלון. מה זה מה אני אעשה? אומר לו, ואתה גם צודק. אומר לו, אז מה אתה אומר? הוא אומר לרב, זה בסלון. אומר לו הרב, ישמעו אוזניך מפיך, טיפש מדבר. שאשתך ערומה בסלון ליד 300 איש, אתה מוכן לרצוח אותה. שהיא ערומה בים ליד 10 מיליון אנשים ביום, לא אין לך שום בעיה. כי טמטמו אותך. אתה פשוט כבר לא חושב, אתה רובוט. 10 מיליון רואים אותה בים, כל החולי נפש, כל אלה שבאים רק בשביל זה, אשתך התחלקה עם עוד 10 מיליון גברים באותו יום, שהולכים בחוף הים, באים, הולכים. לא מפריע לך. אתה מוכן שתהיה שחקנית בטלוויזיה, שתתנשק עם גברים, שתעשה כל מיני דברים מתואבים, שהילדים שלך בעוד 3-4 שנים יגדלו ויכניסו קלטת וידאו ויראו מה אמא שלהם עושה, לא מזיז לך. תראו איפה בן אדם מדרדר. למה? שאין תורה, אדם ידרדר להיות יותר גרוע מבעל חיים. והתורה כבר אמרה את זה. אמר רבי יוחנן, זה גמרא במסכת עירובין, אלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ, הכוונה איך להתנהג, מהחתול ומהתרנגול. תרנגול, חתול, מה זה חתול שעושה צורה ומחסה את הצורה שלו ברחוב? כמה פעמים נסעתי באיי-ווי, ראיתי כל מיני גויים שצריכים להשתין, עוצרים באמצע הטראפיק, 3 צעדים מהאיי-ווי יש עצים, מי שמכיר את הפליסדס פארקווי. הוא עושה כמה צעדים, הוא בשיחים, אף אחד לא יראה אותו. הוא לא טורח ללכת 10 צעדים, עומד ליד המכונית לעיני מיליוני צופים, מוריד את המכנסיים שלו כמו בעל חיים. וזה יכול להיות עורך דין, יכול להיות איזה מנהל חברה. כשאין תורה, אין לך צלם בן אנוש, יותר גרוע מבעל חיים. ממש ככה, כמו בעל חיים. אין, זה לא יאומן כי יסופר. ואומרת התורה, למה תרנגול? תרנגול שרוצה לבעול את בת זוגו, הוא מפייס אותה 30 דקות לפני. שהיא לא תהיה עצבני אחרי, דברים של דרך ארץ מינימלי. לא בא ישר ומתקיף את אשתו. קודם כל, שהיא תהיה שמחה ורגועה ומצב רוח טוב. יש דינים, יש דרכים איך כל דבר נעשה. אז מה התורה רצתה להגיד לנו בזה? נלמלא ניתנה תורה, היינו למדים דרך ארץ מהחתול והתרנגול. היינו יותר גרועים מהחתול ומהתרנגול. זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד.
בלי התורה שלי אתה יותר גרוע מכלב. איך הגמרא אומרת? אמר רבי יוסי, אילב היומה כמה יוסף איקה בשוקה. אם לא היום הגדול הזה שקיבלנו ממך תורה, כמה יוסף היו בשוק כמו זבל, זבלים. יוסף היה משהו חשוב? יוסף היה זבל בשוק, זה מה שהוא היה, בלי תורה. למה אנחנו נקראים עם הספר? בגלל עמוס עוז? בגלל ביאליק? בגלל הספר של רבין? בגלל הספר של מי נהיינו עם הספר? תורה. ומה עשינו? שמנו את התורה על המדף כמו נייר טואלט. עזבנו את זה, התורה אומרת כל יום, כל יום יוצא בת קול מהר סיני וזועקת, אוי לבריות מעלבונה של תורה. אוי לעם שלי על הבושה, לא חשוב, לא חשוב. אין אוי לאוי לבריות מהבושה שלא תורכים לפתוח את התורה. שומעים מה אני אומר פה? אוי לבריות מעלבונה של תורה, שמעליבים את התורה שלי, שהתורה מונחת על המדף, וזה מה שיוצא. בעזרת השם, יהיה רצון שנתחזק, המצב השנה, אני מכין אתכם, שנת 2009 למניין הגויים, היא השנה שתהיה הכי חמורה מבריאת העולם. התכוננו לזה. אף פעם לא היה כזאת שנה, זו שנה הכי חמורה, המדינה הזאת תתמוטט לאפס, אנשים פה יארגו אחד את השני ברחובות, אנשים יפחדו, כאן, פה באמריקה. כל העולם הולך אחרי אמריקה, אמריקה היא תהיה הראשונה שתיפול, ואירופה וישראל וקנדה, תמיד הכל כמה חודשים אחרי. מה שהתחיל באמריקה לפני 10 חודשים בערך, הגיע עכשיו לישראל, מפטרים את כולם, הבנקים הפסיקו לתת משכנתאות, כל המיליארדרים של ישראל כמעט מבלי יוצא מן הכלל בפשיטת רגל. כל השמות ששמעתם עליהם כבר כמה שנים, כן, בלי להגיד שמות, אתם יודעים על מי אני מדבר, אחד בפשיטת רגל. אחד, אפילו גיא דמק בעצמו ראינו אותו, הוא אמר, it was the worst year of my life. אומרים עליו שהוא הפסיד 95% מהכסף שלו בשנה אחת. מהנכס. והריסון ורקנתי הודיע שהוא בפשיטת רגל, הוא כבר לא יכול להזרים יותר כסף. ולביוב וכולם. ודנקנר וכל המיליארדרים של ישראל. בשנה אחת נפל כמעט כל מה שהם בנו ב-20-30 שנה. פה באמריקה אלפי מיליארדרים נהיו עניים יותר מאיתנו, מהאנשים הפשוטים. לנו אולי יש עוד כמה אלפים בצד. הם כבר במינוס של מיליונים. באמת, אם תסתכלו על המיליארדרים האלה שטסים במטוסים פרטיים ויש להם משרתים, אנחנו הפשוטים, עם כל זה שגם אנחנו אין לנו בקושי הכנסה, יותר עשירים מהם. איך הכל מתהפך. ואנחנו תלויים בהם, כי כשהם נופלים, כל הפועלים נופלים, אתם יודעים, זה רשת. לכן, אני אומר לכם, אני מכין אתכם. אנחנו לקראת מצב שעוד אנשים לא רגילים אליו. הדבר היחיד, כיוון שאנחנו מבחינה כלכלית עבודים, כיוון שאנחנו מבחינה אזרחית עבודים, יש לנו רק דבר אחד שאנחנו יכולים בכל זאת לעשות. תורה, צניעות, עירת שמיים, תפילה, כל הדברים האלה, חסד, עזרה, זה מה שצריך. חינוך ילדים, נאמנות, בניית הבית, לחזור לימים הטובים של פעם, שהיו חיים בצניעות, מספיק עם החנתונות הבומבסטיות האלה שמבזבזים עשרות או מאות אלפי דולרים, מספיק עם התכשיטים, מספיק עם המסע קניות והמכוניות פאר וכל החיי בלוף האלה, מספיק כל חג לנסוע לבתי מלון, זה לא דרך התורה. כשברוך הוא לא מעוניין בכאלה יהודים. הוא לא מעוניין, אף פעם לא היו יהודים מתנהגים בכזו נבזות. רק עכשיו פתאום הכל נהיה מודרני, פאה 5,000 דולר, הולכת לחתונה עם 50,000 דולר יעלומים, זה לא דרך התורה. והרבנים כבר שכחו מזמן איך להוכיח את האנשים. כל רב מפחד להגיד מילה שבטעות לא ייכעסו עליו. אף אחד לא מדבר. ולא רק זה גם. לא רק זה. יש גם כאלה שבמקום להוכיח את האנשים, מנחמים אותם. לא נורא, אל תדאג, יהיה בסדר. לא יהיה בסדר. התורה אמרה שלא יהיה בסדר. למה לשקר את עצמך? צריכים עכשיו להתחזק חזק מאוד בתורה ובתשובה. למה? לפחות אם נמות מהעולם הזה, יהיה לנו חיי נצח. מי אכפת לו מהעולם הזה? העולם הזה כערף עין. אם נמשיך בדרך שלנו, יהיה לנו לא עולם הזה,
וחס ושלום לעולם הבא. אנחנו לא מיליארדרים, אנחנו אנשים פשוטים. אני מדבר על עצמנו בתור אנשים פשוטים. זה מה, זה מדובר. אנחנו האנשים הפשוטים, כל אחת ואחת צריכה להתחזק. אמרתי לכם, אם זה תהילים, אז תהילים. ואם זה צניעות, ואם זה שבת, ואם זה כשרות, ואם זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות. אני לא צריך לספר לכם, יהודי יודע מה הוא צריך לעשות. ולא להתעצל. תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אמן.